בוקר טוב יקר, האולפן הפתוח, תוכנית יום שני לפנינו, תוכנית של ערוץ 20, כאן מהאולפן, בקריית אתא, והבוקר איתי מני אסי, אגב מני, מה שלומך? בוקר מבורך, מה שלומך? בסדר, עוד מעט גם יראו אותך, אתה יודע, פה אנחנו דן עדין, הרואה ולא נראה ככה זה. אבל תשמע, אני רוצה לספר לך משהו מעניין, חשפתי הבוקר, התעוררתי בבוקר וצייצתי וחשפתי את הסלוגן החדש של כחולת 2021. תראה, אני ראשון בארץ שמפרסם את זה. ושים לב לסלוגן החדש של כחול לבן. אאודי לפני הכל, כי צריך להתקדם. אתה אומר? זה הסלוגן החדש של כחול לבן. מה אתה עושה בעבודה הזאת? לא, זה שלהם, אני פשוט חיברתי את המשפטים שלהם. תשמע, אני חייב לומר לך, מני, זה הסלוגן החדש של כבן, אני אומר את זה, אתה יודע, ככה בצינות ובבדיחותה, אבל אני מדבר על גבי אשכנזי, הסיפור אתמול של הרכב שחשפנו בסיפור המרכזי בערוץ 20, גבי אשכנזי, הוא צריך לקבל, אתה יודע, רכב כמו כולם, כמו כולם, כמו כל השרים, הוא יכול לבחור, אבל העלו אותי בערך 180 אלף שקל, תבחרו לכם מהמבחר שיש. שרי ישראל, כמו גם הרבה ראשי הערים בארץ, אוהבים את הסקודה סופרב. כן, אחלה עוד צריך לומר, הנה פעם שנייה שאני עושה להם פרסום, אבל מה לעשות, זה אותו שהם בוחרים. פרסם עוד יותר, כי יש לי כזה. אוקיי, אולי תהיה ראש עיר. איזה שר. מתחילים מרכב. אני יכול לתת לך שר המים, פנוי עכשיו. שר המים פנוי? כן. בוא נבין. וגם עשית לי אחלה קפה, אתה טוב במים. מה, בתמי 4 אני מטפל אותו כמו... וואה, בוא נבין, זה שתי כבר, שתי כבר, נבין. תשים אותי ליד בער, אתה... טוב, בכל מקרה, אני מאוהב כנראה ביוקרה, לא כנראה. והוא מחליט שהסקודה סופרב לא טובה לו. לא, אז מה עושים? יש במשרד החוץ שלושה כלי רכב, שהם בדיוק כלי רכב של ראש הממשלה בנימין נתניהו, וגם מה שהחליפי סידר לעצמו, אאודי 8. כן, נגד ירי, נגד הכל. אתה יודע, אם בא לכאן טראמפ לארץ, הוא צריך לעלות על הרכב הזה, הוא עושה סיור. אם מגיע מלך מרוקו, הוא עושה סיור. אם מגיע, יש עכשיו משלחת ממרוקו, מגיע היום. כן. ברוך השם, סוף סוף. גמלים הם קיבלו, כן. הגמלים. המשלחת ממרוקו לא יכולה לבוא לקריית אתא, אתה יודע, חייבת להגיע לכאן. והסיפור הזה, למה כלי הרכב עומדים, ועל פי התקשיר, על פי ההוראות, אסור לעלות על כלי הרכב האלה, אלא רק משלחות ונהגים מוסמכים. יש נהג מוסמך שיודע, מגיע ביקור, עכשיו כל הזמן יש ביקורים, זה שכלי תקשורת בשמאל לא מראים את זה, וכאן הם מפה ומשם מטיילים פה בארץ כל הזמן דיפלומטים. הרכבים האלה צריכים לעמוד בחניון, מתוחזקים, זהו, לא נוגעים בהם, גם בגלל שהם יקרים, כ-3 מיליון שקל, מה 3 מיליון שקל, כל רכב כזה, והם, אתה יודע, לשמור עליהם, בלי והכל, ושלא תהיה תקלה, עולה מישהו, יודעים שהוא מוכן לנסיעה והכל בסדר. אממה, גבי אשכנזי, תקשיב, רגיל לרמה חיים מסוימת, הוא לא יכול לרדת, הוא ייסע בסופרב, לא, מה קרה, הוא ימני אסי, לא, מה פתאום? בקיצור, האיש החליט שהחתה אודי 8, ומטייל עליה, הוא מטייל על האוטו של שלושה מיליון. היה אותו כל יפה של התנאה? אתה יודע, שר חוץ, שבק, מנדלבליט החבר, מה בא לקבל קודם פה? אבל כשר חוץ שלום עם בחרן והאמירויות ומרוקו וזה, מגיע לו, תשמע סוס. כן, כן, נכון. אני עוד לא יודע אם הוא שמע, מרוקו הוא שמע כבר. כן, תשמע. באמת, אני אמרת משהו ככה, על הדרך, התקשורת, וזה, אם אתה יודע, אם מדובר בביבי, או חבריו למפלגה, זה פותח את כל המהדורות. מבין? אבל פה במקרה אז גולן, איש אמת. כן, טוב, כולם אנשי אמת, אתה יודע, אחות, יש כאלה שחושבים שהם אנשי אמת, אבל תשמע, אנחנו צריכים להסתכל על הסיפור הזה, כשגבי אשכנזי לוקח את הרכב, זו שחיתות, זה נהנתנות. אתה יודע, המפלגה שמדברת נגד שחיתות, נגד בזבוז כספים, אז היא רק בקטע של תקדם, בוא נתקדם לרכב יותר טוב. נכון. ואתה יודע, על הרבה פחות מזה הדיחו את תת-אלוף צ'יקו תמיר, קראו לו. כן, אבל ברור, מי שלא מתאים לתנאה, אתה... וגבי אשכנזי מתנהל לו... הרגע, אני חייב להיות לך עוד פעם, וזה בלגן עשוי מבט של השרה רגב. משהו ש... איזה סיפור, זה פתח מהדורות, כמו שאנחנו רואים. ברור, ברור. שזה הרבה פחות חמור מלקחת רכב של 3 מיליון שקלים שאמור להיות באנק, כמו שנקרא, כמו שקראנו לזה בצבא. זה בדיוק מה שקורה, אבל הרואה התחתונה, מני, אני חייב להגיד לך, תשמע,
הבן אדם נוסע על הרכב הזה. יש מצלמה מולי, יפה. כן, הבן אדם נוסע על הרכב, תראה כמה אתה יפה על הבוקר. נוסע על הרכב, ושם פס על כולם, ולא מעניין אותו, והסופר שם מוכנה כבר, והוא לוקח אותה, ואתמול הם מתקשרים אליי, ישר אחרי השידור, בפרסומות של הסיפור המרכזי, תופסים אותי בטלפון, הדובר שלו, מה, פאפה, הוא אומר לי, מי, תקשיב טוב, הדובר שלו, תתקשר לבנהל הרכב, שיביא לו את הסופר, ואני אומר, אני צריך להתקשר? תביא את המשכורת לרכב, אני אשכול אם להתקשר או לא. האמת היא, אחי היקר, שזה אחלה סקופ, אבל זה לא ישנה כלום, למה? כי קרה של הרבי אשכנזי, לא יודע אם לצערי, בטח לא לצערי, לצער אנשים בודדים, היא מה, כמו הקריירה של כל חברי כחול לבן, אתה יודע, עכשיו אם אתה, מה נעשה בלי חיימוביץ' בכלל, איך אפשר, מה מי צריך להתקיים, אתה יודע, בלי חיימוביץ', מיקי חיימוביץ', תגיד ממה, האור, זמיר, יש אחד, כן, זמיר, נכון. תשמע, הם עשו הרבה, מרוב שהם עשו, אנחנו בקושי מכירים. וצריך לומר את האמת, זה הקטע הזה. עוד 100 שנה תראה כל הרחובות וכל הכיכרות בישראל, חצי על שם זאתי, על שם חיימוביץ', כאילו, בלי ספק, אתה יודע. ונחלפים. אני לא מוצאים עד היום את הבדיחה הזאת. אז זהו, טוב, אנחנו רוצים לצרף על הקו את עורך דין איתמר בן גביר, שנמצא איתנו, בוקר טוב לך. שלום, שלום. שלום, שלום. אז הנה, אני שומע אותך טוב, היטב בבוקר. כבר נסדר גם לצופים שישמעו קצת יותר טוב, נשפר את האיכות, יש כאלה שטוענים שפחות שוב. אבל בכל מקרה, אני רוצה לשאול אותך, בן גביר, לפני שאנחנו ניכנס, בעצם לפני שבוא איתי יחד נראה את נועם, שאתמול הגעת איתו אלינו לאולפן, הסיפור המרכזי. סיפר לראשונה, הנער בן 17, עוד מעט 18, כפי שהוא אמר. הוא פשוט, במילים פשוטות, חטף מכות מהשוטרים. בוא נשמע את הדברים שלו, כפי שאמר לנו אתמול, בסיפור המרכזי בערוץ 20. אני עכשיו בן 17. אתמול חזרתי מהישיבה, נסענו משפחה. הלכתי עם גיסי לתעד את החיילים וזה. טוב, תוך כדי שגיסים את החיילים, באים אליי, בא אליי בחור, אומר לי, הייתי עם השוטרים, עם השוטרים מג"ב, שמעתי אותם, שוטרים מג"ב או יס"מ, שמעתי אותם בקשר אומרים שהם סימנו אותך. לא הבנתי למה שהם סימנו, כזה הקשבתי לו, לא עשיתי שום דבר. מגיע לחצי דקה ככה עוד אחר כך עוד בחור, נשמע, סימנו אותך כדי לך ללכת. טוב, הלכתי למה? ליד התחנה, אחרי כמה דקות, יש שם איזה מישהו שצועק, חיילים עליו, שוטרים אגב עליו, תצילו אותי, תצילו אותי, תצילו אותי. אני רואה אותו, אני רואה אותו כולו, תצילו אותי, תצילו אותי. רצתי לה, בקושי מצליח לגעת בו, תוך שנייה, באים שלוש, יסם לי כאן, לא תפוצצים אותי מכות אחד שם, אפשר לראות, פשוט. לא אמרו לך קוצידה או משהו אפשר, התנפלו עליך ו... פתאום משום מקום הוא מתחיל לתת לי מכות פסיכיות, משהו הזה היה. טוב, שמענו את הדברים של נועם, הוא מספר מני ששם הוא שומע בקשר אפילו מאחורת השוטרים סימנו אותו, כשהוא ניגש לאחד הדינים שם, פשוט התנפלו עליו השוטרים, ראית, מקים אותו בגרופים, עושים את הכל, אתה יודע, אנחנו תפנה, ואני חושב שאולי כבר לא צריך להזכיר את זה, כי זה ברור שאנחנו אוהבים את שוטרי סרטנו היקרים שפועלים, אבל תמיד יש את אלה שנופלים בין הצדדים, והנה רף אלינו עכשיו שוב בן גביר, מצטרף אלינו, היה על הקו. היה על הקו, כן. גם תספקת... היה על הקו, אני רואה גם באינטרנט, השידור שלנו. כן, הספקת את השחר בטח, זה כבר מוקדם. תשמע... בחמש בוקם, לא בשמונה. אתה מסתלבט עליי, אני הולך לישון בארבע, אתה רוצה להתחלף? אין בעיה. קריית ארבע, אני מרחוק. אל תתחרה לי בזה. אני יודע שאתה עובד כמו בולדוזר, אבל בכל זאת... כן, בסדר. טוב, תשמע, לא, אני מעדיף אאודי 8 הבוקר הזה, זה קצת יותר יוקרתי. איתמר, תשמע, זה הלקוח שלך שחוטף מכות, אתה גם אחרי פסק דין עם 800 אלף שקל פיצוי של לקוח אחר. מה קורה לנו? אז כל מילה שאמרת, אתה מדייק, ואתה אומר את זה לא פעם בשידורים החיים שלך, ואני שותף באמת חותם על כל מילה שלך. תראה, רוב השוטרים הם אנשים טובים, ובאמת, אנחנו כולנו מתפללים להצלחתם, והם עושים לכת קודש. בסופו של דבר,
אנחנו הרי באותו עם, באותו צד, לא בצדדים אחרים, אבל דווקא בגלל זה, קודם כל צריך לעקור תופעות כמו עשבים שוטים מהמשטרה. וכשאתה רואה מהלך שבו תופסים איזשהו ילד, ושוטר אחוז אין לו, כן לזה שום סיבה אחרת, פעם אחר פעם אחר פעם, מכה בו, עוד פעם מכה בו, זה שוטר כזה לא צריך להיות במשטרה. שוטר כזה לא צריך להיות במשטרה, הצחיקה אותי אתמול המדעה. המשטרה שאמרה באחת התגובות, הוא בכלל לא נשך ולכן הוא נעצר. אתם מתבלבלים בבן אדם, אתם מתבלבלים בבחור, הבחור לא נעצר בכלל. הוא לא נשך אף אחד, אתם לא טענתם שהוא נשך מישהו. וזה מראה תמונה מאוד קשה על המשטרה שלנו. אבל זה אתה יודע, במישור של השוטר הפרטי, הבא שלי לא פחות גדולה, היא שכמו שעסקנו אתמול באולפן, יש כאן גופים שזה ההתמחות שלהם, שזה התפקיד שלהם. אתמול באולפן שלכם הגיע אלחנן גרונר, הביא נתונים מארגון לוי. ותשמע, הדברים מזעזעים, משטרת מחוז, היחידת האליט, הימ"ר, היחידה המרכזית של המשטרה הזאת. ובסופו של דבר אתה רואה שהם כאונס, לא חוקרים פשיעה חקלאית, לא חוקרים שום דבר מתאגם מחיר, ומהפרת צווים, והפרת צווים מנהלים, ועוד פעם הפרת צווים. על מה הולך כל הכסף של האזרחים? ומכאן, יאללה, שאתמול דיברנו על זה שהוא באמת עשה מעשה אמיץ. לא מכיר הרבה שהולכים לבית אבל ויודעים שהם הולכים לחטוף שם מקלחת של מים צוננים, והוא יושב ושומע בסבלנות עד אין קץ. וזה מקווה שהוא יעשה את השינוי הזה. כי אתה יודע מה זה מעם ישראל? מגיע לעם ישראל. בן גביר יקרי, בוקר מני הסייג, מה שלומך? אני יקירי, מה שלומך? תודה, תודה. אני הבוקר קצת יקשה עליך, אל תיעלב או משהו. אני אוהב שמתמודד. כן. תשמע, אני, כמובן אני נמצא בימין, ואני גאה שאני בצד הימין של המפה, אבל אתה יודע, סתם, כמו שאתה אומר, עשבים שוטים יש במשטרה, בודדים, אבל קשה לי לראות את ההתפרעויות, את האמת אני אגיד לך, קשה לי לראות את השוטר עם המצח הפתוח מאבן, קשה. אתה יודע, מדברים, אני רוצה שנתמקד תמיד במתפרעים של בלפור, ועכשיו קשה לי לבוא אתה יודע, אנחנו קצת משחקים לי, מצד אחד מחבקים את המשטרה שאוכפת אותם את הבלפור, מצד שני תוקפים את המשטרה כשהיא באה לאכוף התפרעויות מהצד מני, שלנו. מני אחי, כן. קודם כל, שפו, באמת, אתה יודע, אני עוקב אחריך, וצריך לומר, אבל אתה עושה את הדברים. תודה רבה, תודה. יישר כוח אדיר, יישר כוח. אבל אני חוזר בי מהשאלה, עזוב, הכל טוב. עכשיו את החשבונית, אתם תמשיכו. אני רוצה להתמודד על שאלה חשובה. קודם כל זה לא נכון. לא נכון, אני בימים האלה כותב עתירה על היחס מול מפגיני בלפור, לעומת היחס לכלבי המני שבבלפור, כשהם חוסמים כבישים, ההוראה של המשטרה, להכיל את זה פעם, הם השתמשו במכת"זית פעם אחת, ואז אתה צודק. הם לא מתיזים, למה? כי מפגיני בלפור צריך לתת להם חופש ביטוי. עכשיו אתה יודע מה, אין לי בעיה, אני בעד דמוקרטיה, אני בעד כמה שיותר הפגנות, הכל מצוין. בעיניי, אין, יש כאן דם א' ודם ב'. יש כאן בלפור, שהם המשטרה מכילה ומבינה אותה, אין להם לחסום כבישים, ולעומת זאת יש את הילדים האלה, בוא נתחבר לדברים שלך, אחי, פה היה מפגין בלפור, נהרג חלילה בן 17, המדינה הייתה רועשת וגועל. זה בלי ספק, זה בלי ספק. אתה מתאר לעצמך שאם חס ושלום, זה היה קורה, היה לנו יום את השידורים רק עם זה, בכל העם. היו מציינים יום צום כמו ברור, אין ספק. אין ספק שהדם של חובשי הכיפות, נקרא לככה, מגדירים אותם, והמתנחלים הם, לצערי הרב, כן, קצת פחות עד מבחינת התקשורת הישראלית, אין ספק. חייב להגיד את זה. וזה מגמה שבאה מלמעלה,
אני אומר עוד פעם, אני מפרגן לשר רוחנה, אני יודע שהוא בעלה שהוא רוצה לשנות, אני לא יודע אם בזמן הקצר שנשאר לו, זה מה שהוא יוכל לעשות, לא יודע אם בהרכב הנוכחי בכלל של הממשלה הוא יכול לעשות משהו, הרי אפילו מפכ"ל בישיבת ממשלה ולך תדע מה יצביעו שרי כחול לבן, אבל אני חד משמעית, חייב להיות כאן שינוי. אדם של הילדים האלה אינו אותי. לא פעם בוא שואל אותי על השאלות האלה, תגיד לי, אבל בכל זאת, הילדים מתפרים, משתוללים, אם אתם שואלים אותי, זה מתחיל משל מהתחושה של התסכול, זה מתחיל מהתחושה שהם לא שווה זכויות, זה מגיע את חבר שלהם, אפשר שלושה ימים בכלל לא לחקור את זה, עד שמה, ואף אחד לא מדווח למשפחה, ומה אחר שאנחנו יודעים את ההתנהלות, זה דברים שצריכים להיפסק, כי כשהילדים האלה מרגיעים שמגיע להם הסקר, אז לא באמת התוצאות של באמת של כל מיני דברים שאנחנו לא... אלא גם אתה, אתה, אתה מחנך כדור שהוא מדינה, אני אוהב את המדינה, אני מת על המדינה הזאת ממני, אני גדלתי בבית, עם שירודים, הייתה באצל, כשהייתה בת 14, הבריחה קרוזים, עצרו אותה, איש ירושלים, לחם את כל מלחמות בישראל, אני אוהב את המדינה הזאת, אני מת על המדינה, כל כך אוהב את המדינה הזאת, צריך לתקן, התופעות האלה הם בריונים ואלימים, לא כל השוטרים, חלילה וחס, אבל אלה שהם בריונים ואלימים יכולים להיות במשטרה. כן, אלה שבירונים. אני מסכים איתך, ותמיד שמביא השוטרים הם אחינו היקרים, אבותינו, אחינו, בנינו, דודינו. חד, חד. ושהשם ישמור אותם, ואת נערי הגבוהות, ואת כל אוהבים. אמן, אמן, איתמר בן גביר, אנחנו יחד איתך נעקוב גם אחר הנושא. אני אומר לצערי, בזמן שאתה תנהל את העניינים המשפטיים בנושא של... שיהיה לך עוד לקוח שניים. באותו תחום, באותה צורה. אני אומר את דבריו, כי הפשע הזה של אותם שנמשך כמעט בכל הפגנה, לא תמיד מצליחים לתעד, כשיש, אז זה גם מגיע לטיפול, אבל הרבה פעמים אין תיעוד אפילו, עוטפים בדרך להפגנות וכל מיני דברים כאלה, אנחנו שומעים את זה מהאנשים, וכשמים כזה בן 17, שבאמת בא להפגין, יש נערים ויש נערים, כשאתה מדבר עם נער כזה בן 17, שתמים ובא כי אוהב את המדינה, והוא מספר לך ממש איך בסמטחת שוטר שעבר לידו, כי לא בא לו טוב שהוא מגיע להפגנה, גם את זה כבר שמעתי ואפילו שהיה. והדברים האלה באמת קשים, התאמר מאוד מאוד. אז טוב. ואני אסיים במחמאה, נסיים במחמאה לאיתמר, אומר, מי שמחמיא לך, תחמיא לו בחזרה, גם אם לא מגיע, לא סתם מגיע לך, אבל אני, האמת, אני הייתי רוצה מאוד לראות אותך בכנסת, אתה כוח חשוב, אתה שוב להמון המון אנשים, צריך גם לאזן, יש לנו מהצד השני, בגץ מאשר כל דבר מהצד השני, אז בלי ספק, בין דלק... מחברי הכנסת ואפילו... בתנאי, אבל רק בתנאי. ש... שמונה כמו של גבי. יש שלושה, שתי פניות. אחד אשכנזי, אחד לא, בן גביר. בן גביר לא מתאים הסקוד, אני מצטער מאוד. הוא צריך שמונת, זה... איתמר, אתה יודע, זה איתמר. אין מה לעשות, אמר בן גביר, לך תבדוק, אתה יודע, רכב הדגם הפשוט מתחיל ב-791, שמר לי, אז הסתכלתי עלויות. אין מה לעשות, ויש אשכנזי, ככה זה בישראל, קדימה להתקדם, אז זה את עוד אותנו, בוא, שאלה, וגם לפני שנצא להפסקה הראשונה, מה קורה, אגד עתי ציונית נצריכת, כי אחרת בנט יחרב לנו את השבת, אתה יודע, הרי בנט, תוכניות, רגע, תן לי רגע, תסתכל, אתה תתרשם מהאודי בפנים, בנט, שהביא לנו את הרחבה הרפורמים שחוץ מצרצרים אין בה כלום, בזבוזי מיליונים על כלום כדי לה... זה אותו בנט שהתראיין אצל אופירה וברקו, זה זכותו. תמר, שלוש פעמים פנו אליי מאופירה וברקו, ורצו לראיין אותי, אני מדבר בעלות כל הדברים, פנו אליי כמה וכמה פעמים.
ועניתי להם, ואתה יודע, הכל מתועד, הודעות, ואין לי שום דבר, דרך אגב, נגד ברקוביץ' ואופירה, אני מכיר אותם ברבית, כל אחד לדעתו שעשה מה שהוא רוצה בתוכניות שלו, זה כבר סיפור אחר, אבל אותם, עוד מתחום הכדורגל, עוד לפני זה שהייתי, אבל אמרת, עניתי להם, תשמעו, בוא להתראיין, כי התוכנית הזאת משודרת בשבת, אני אמנם לא דתי, אבל אני לא רוצה, הם ענו לי, אבל אנחנו נגיד שנכתוב אפילו על זה, צולם, ביום חול משודרת בשבת, הפריביו וכל זה שאנחנו נראה, זה יגרום לאנשים לראות, אני לא רוצה, אפילו אם אחד ירצה לראות, זה יגרום לחילול שבת. צדיק. הם נתנו לי דוגמאות שאחרים, זה כן מתראיין השר הזה, זה אמרתי, בסדר, הם כן, אני, ואז מגיע בנט ומתראיין לא בשבת, אבל... שהוא ממליץ לכולם לצפות בו הערב ב-7:40, הרבה אחרי כניסת שבת, המפלגה הדתית הציונית שאתה רצית להיות חבר בה, תתבייש. אז אני אגיד בקצרה, קודם כל תראה, רציתי להיות חבר בה, אני מזכיר לך, בנט לא היה צריך להוביל, בנט לא היה אמור להיות שם בראש, הייתי בנט לא אמור להיות בראש, תראה, בנט הוא פוליטיקאי מבריק, משהו שלא, שלא אי אפשר לקחת, גם המסלול הזה שהוא עשה מזה שהוא לא נכנס לכנסת ופתאום הפך להיות בריא, למרות שהיום גדעון סער לקח לו את זה כבר, זה גם מסלול... זה רק מראה לך מעניין של ביבי, המחנה של אלה כמו הכדוריות ברוץ. כל פעם משהו חדש, מצאת אחריו. עכשיו הוא עסוק בכלל, טוב ספר, איך מתמודדים עם מגפה עם המוטציה עכשיו? ספר חדש. אבל אני כן אומר דבר אחד, דווקא בגלל זה בזמנו, אני חושב שאגב בנט אליי, זה לא בכדי שבנט זרק, אתה יודע, מועד ב', הרי אנחנו הבאנו 84,000 קולות. הימין, האם היינו רצים להיות 10 מנדטים, היה כאן יכול להיות שלטון ימין. בנט לא רצה, בנט לא רצה את זה, כי הוא ידע בדיוק מי אני ומה אני. הוא רוצה ללכת עם יאיר לפיד, שאני לא אתן לו דבר כזה. הוא ידע שהוא רוצה להגע, שהיא מפלגה באמת עם גוונים. עזוב, אתה יודע, אתה אמרת, אני לא חילוני. אני, ההורים שלי, כמו מזכיר את זה, הם היו שני אנשים שבחילונים, אגב, אני לא סובל את הביטוי הזה, מה זה חילוני, מה זה מלשון חול? לא חופשי כיפה. הכי טובים בעולם, אנשים הכי צדיקים, אבל היה להם צורת. צערי, באמת, קצת פחות בנושא הזה. זכותו, אגב, דמוקרטית, אבל מה שברור לי אז, זה גם היום שהוא לא יכול להיעזק לדתית. חד משמעית. נכון, אז זה לא זכותו לדעתי ללכת עם הכיפה הזאת שנראית כמו פקק של נסטי הפרסק בגודל, ועדיין לשאת את הדגל של לכאורה... שמני, אני בא איתך למניין הקרוב, חביבי, אתה הצדיק. לכאורה המפד"ל. זה כבר לא נסתר. לא, אתה יודע, בן אדם שנושא דגל למפד"ל עדיין, זה ההיסטוריה. איזה דגל? עגבניות הוא נושא דגל. זה לא מייצג שום מפד"ל ושום כלום. אנחנו גדלנו על זבולון עמר ז"ל ועל אבנר שקי וכל הרשימות. אבא של אברום ברוק גם... יוספבורג, כן. יוספבורג, סליחה. ואנחנו זוכרים מה זה, וזוכרים את הערכים, זוכרים את הדבקות, והיום אתה רואה מישהו שהוא המנהיג של הדבר הזה, ומוכן, אני לא יודע, לעשות את זה עם המשותפת גם בעתיד, אני כבר לא יודע, אני לא סומך עליו. זה אחד הדברים העצובים שאתה יודע, למה אני עובד כזה קשה? אני ברוך השם, עובד עורך דין, כיף לי, מתפרנס טוב, טפו טפו טפו. באמת, השבח לאל, אני גם מסופק ממה שאני עושה, אני עוזר לאנשים. אבל למה אני בוער בי העניין הזה של הפוליטיקה? לא בשביל הכיסא, לא בשביל שאני אשב שם כדי שאני, איך אמרת עכשיו על האודי? זה לא הסיפור כאן. הסיפור שמניע אותי זה באמת שמגיע לעם הזה, מגיע לציבור שתהיה לו נציגות, נציגות אמיתית, נציגות שלא משקרת, נציגות שאומרת אמת ונציגות שמייצגת ערכים, ערכים שלא קיימים היום. כן, טוב, אני רוצה להודות לך, איתמר, אני רק חייב לומר שבזמן שדיברת, הסתמסתי עם הנציגות של אאודי, הם סגורים בגלל הסגר, אבל אמרו שאתה יכול ברשת לבחור את הצבע, יראו שיש לך מספיק כסף בחשבון כדי לעשות עברה ראשונית, רוצים מיליון שקל, ואז תדבר איתם, וממליצים על הצבע הכחול, כמו אשכנזי. תיקח עם העדה האחורית, אני יודע. איתמר בן גביר, רק בשורות טובות. תודה, יום טוב. תודה רבה לך, אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד אנחנו נשוב כאן לשידור, במובן הפתוח, מיד.
דקה. ואין לי אאודי. דקה, ושלוש דקות ברגל, ובאופניים פחות. אתה יודע, זה ייקח הזמן עד שאתה נהיה, ואתה... כן, והמאפשכים. ככה מתרחב ברך הכל מסביב, על המכשור. איך אמר גבי אשכנזי, נכון? הוא אמר שיש לו צדדים אפלים, עכשיו יש לו חלונות אפל. הכל כאה ככה באוטו המהודר של גבי אשכנזי. איזה כיף, אדוני שר החוץ, אה? איזה כיף להיות שר חוץ. אני מדוק לו את הבגש, מה הוא מחביש שם עם הצדדים האפלים. פלאגים, פלטינו, צ'מן. אתה יודע, אבל אתה יודע, אני הבאתי איתי, הכינותי מראש את התגובה שהם שלחו לנו אתמול. אני אקרא אותה שוב, אני אקרא אותה שוב. את התגובה של משרד החוץ, זה לא מתנהל קצת עם הפוליטיקה וקצת בחירות וכל מה שקורה. וכך משרד החוץ הגיב לפנייתנו אתמול מהסיפור המרכזי על הרכב היקר של גבי אשכנזי, שכמה שתעבדו לא תוכלו לקנות אותו. אתם יכולים לחלום, אפילו לזכור כזה. אתם לא יכולים, פשוט לא יכולים. ברכב הזה, בעלות שגבי אשכנזי נוסע, נכנסים 17 מכוניות סופרב חדשות 2021. 17. אתה יודע, הוא יכול לשים נעל פה, אצבע שם, לנסוע על כל כך הרבה ביחד. ברור. גבי אשכנזי היקר. אבל כנראה, אני אגיד לך מה הראש של גבי. גבי אומר, אני אשמור את הרכב הזה לי. אני אשמור על הרכב עם השלושה מיליון בשבילי. למה? כי נתניהו דופק הסכמי שלום אחד אחרי השני, ואז אני כל פעם יחלק את זה ל-17 כלי רכב. מה אומרים? זהו, זה גבי אשכנזי, זה ראש חושב, אני באמת לא יודע מה ההסכם הבא, אז שביבי יעשה אני, לפחות אני אהיה מעודר. טוב, זה גבי אשכנזי, והתגובה של משרד החוץ יהיה כזאת הייתה, בעת כניסת שר החוץ לתפקידו, השר התנייד עם רכב אודי 6 ישן. איך אמרת אתמול? הוא אחד מסכן. אודי 6, באסה. אל תזכן. אל תזכן. ואז הוא אומר שנתקע פעמים רבות במהלך הנסיעה, אבל כן נדרש המשרד להחליף את הרכב המשמש את השר. הוא נדרש. תביאו, הוא נדרש. ואז מה? בשל העובדה שרכב השרד מסוג הסקודה סופרב, אתה מבין? זה שרד. מנה, אתה נוסע על רכב שרד, שהוזמן על ידי משרד החוץ עבור שר החוץ, נמצא לא תקין. אתה מבין? האודי 6 לא תקין. הסקודה סופרב לא תקין. אני הייתי תובע אותם. אני אומר לך, באמת. כן, אתה תובע אותם על השקרים האלה. כן, לכאורה, כן, נמצא לא תקין, הוחלט במנהל הרכב, בתיאום היחידה להבטחת 90, והחשב הכללי להשתמש באופן זמני ברכב שרד, מסוג האודי A8, מציע מכוניות של המשרד, ואשר לא נעשה בו כל שימוש. לא נעשה בו שימוש. בוודאי, הוא רוצה ניילון. אבל לא צריך להיות בו שימוש, הוא אמור להיות לשימוש רק של משלחות מיוחדות. וזה, עכשיו, כל זאת, עד אשר רכב הסקודה יהיה קשיר לנסיעה בכפוף להנחיית היחידה להבטחת 90 או מנהל. כמה זמן זה לתקן סקודה? עזב, סקודה עומדת שם מתייבשת. חדשה, ניילונים קנו לו במיוחד. אחי, רגע של רצינות, אני חושב באמת בתוך תוכי שאנשים מהצד הנכון, מבחינת התקשורת הישראלית, מרשים לצד לעשות דברים בידיעה ש... מה אנחנו, מי יעשה עליי איזה אייטם כזה? מי, גיא פלג? אני במחשבה שהוא אומר לעצמו, אני מתעסק עם שמן, כבר לא בעצם, נפל הסיפור הזה, זה שבדיונים בתי משפט חובות בלגנים, אבל אולי הוא רצה לשים את השמן באודי, להראות שזה משהו טוב באודי, אתה לא יודע, לא יודע, אני לא יודע, לא קורא אותו. בקיצור, זה הסיפור של אדון גבי אשכנזי, אנחנו נמשיך לעסוק בסיפור הזה, למה? כי יש לו עוד פאנץ' שאנחנו בודקים בימים אלה. האם אדון גבי אשכנזי דיווח למס הכנסה על שווי הרכב שהוא נוסע, כי זה רכב צמוד, חודשים הוא נוסע עליו, הוא צריך לשלם עליו, בדקנו באזור 8,500, 9,000 שקלים בחודש, שווי רכב. היה חוסך את זה. נראה לי שהוא לא דיווח, כי הוא ביקח את תגובה והוא לא ענה, אבל בוא נראה. לא, הוא חסך את זה לקנות עוד סקודה, סופר. נכון, הוא חוסך כל חודש, הוא... איי, מצחיק, אתה יודע מה זה מצחיק? כי זה אלה של רק לא ביבי, הם רק לא... אל תיתנו לנו לא לעשות חיים. אבל היום, רק לא כזה. אבל היום התקשורת הישראלית, שאני ממש משתגע עליה, לא תצא... תקשורת השמאל. השמאל, כמובן, זה המייס, אתה יודע מה לעשות, 11, 12, 13, אבל הם כבר לא יצאו להגנתו, כי הוא גמר את הסוס, הוא כבר לא מאיים על ביבי, אין סיבה לטף אותו, להטרג אותו, לחבק אותו, אז מצידו, שהוא ייפול קורבן לבועז גולן והחשיפות שלו, לא אכפת, הם לא יגנו עליו, סמוך עליי. עכשיו הם כבר לא יגנו עליו. אפרופו, אני לא אוכל את הקטע של המיינסטריט, מיינסטריט אני קורא להם דרך אגב, אתה יודע. למה? כי, מה לעשות, הרבה צופים בערוץ 20 היום, אתה יודע את זה היטב. אבל שכולם יצפו בערוץ 20, מה זאת אומרת? כן, צופים רבים, אז הכל בסדר. טוב, אנחנו עושים קפיצה לירושלים בירתנו, שם נמצא הלל ביטון רוזן. הלל, בוקר טוב. בוקר אור, בועז.
איזה שקט היית בזמן שדיברנו על האודי, מה, בדקת את המחירון, משהו? אתה הולך להתחדש גם אתה? אני עדיין... אין ביכולתי לקנות רכבים. תרם מספיק אותי. טוב, אנחנו נדבר עם גבי, שעשה לנו סיבוב. סיבוב, רעיון הבא עם גבי אשכנזי, ברכב השרד, יש מקום להכניס שם כל מה שאתה רוצה, חבל על הזמן. טוב, אלאל ביטון רוזל, בואו קצת נלך לכאן, אצלנו, קודם כל, מה מתחדש בפוליטיקה, כחול לבן, ככה, החומה שם, החומה, חצי חומה שהייתה, נסדקת שוב, מה קורה שם? כן, אז לפי מה שאנחנו מבינים, אנחנו באמת נמשיך אותו דבר, ברוח כחול לבן, ככל הנראה היום בני גנץ, הוא להודיע שהוא כן ממשיך בחיים הפוליטיים. כנראה שהסיבה היא שגנץ עוד איכשהו מקווה שאולי בבחירות הקרובות לא תהיה הכרעה, ואם אנחנו נתגלגל למועד בחירות חמישי, חשוב להזכיר שבנובמבר 21, בני גנץ על פי החוק שהוא ונתניהו ביחד העבירו, צפוי להיות ראש ממשלה בצורה אוטומטית, הוא כן צפוי להצהיר שהוא יהיה יושב ראש כחול לבן גם בבחירות הקרובות, אם הוא יהיה חבר כנסת לאחריהם, אנחנו עדיין לא יודעים לשער. מנגד, גבי אשכנזי, שר החוץ, ככל הנראה, לפי מה שאנחנו מבינים, ייתכן שהוא יפרוש מהחיים הפוליטיים, אבל זה כמובן איזשהו דיווח ככה עדיין עמום, לא מן הנמנע שאולי הוא כן יחפש בית. בטח, נחשף שהוא על אודי 8, ועכשיו הוא צריך לעזור לסופר, מה יש לו לעשות בחיים הפוליטיים? נכון. מה יש לו לעשות, מני? זה כאב לב, זה לא חיים, זה אסון. בדיוק, מה? הוא יהיה כמוך על סופר, מסכן. יש לי סופר, ואני בוכה שאני נוסע בה, זה כאילו באסה. כן, באסה לפנים, בסדר, אתה יודע, ואתה רוצה להחליף עם הג'יפ שלי, אני גם כן, אולי פחות משלך. טוב, אלאל, זה באמת מה שקורה בכחול לבן. בוא נגיד, גנץ, אני מאמין שהוא הבין את זה קודם, היום הוא הבין עוד יותר שנתניהו פשוט עשה מנו צחוק. איך אמרתי, כתבתי, צייצתי בטוויטר, אני חושב אתמול זה היה, או שלשום, לא יודע, שעשיתי כזה חד גדיה, ואת אשכנזי ובאת, איך קוראים לו, בגנץ, שבאת בלפיד, ובנתניהו שבאת בכולם, וציפי לבני וכולם, לזבין הבא, ובסופו של דבר להבדיל, כן, אבל אחד הוא נתניהו, זה היה אחד גדיה שעשיתי, ומבין היום בני גנץ קיבל את השיעור הטוב ביותר בפוליטיקה, לא מתעסקים עם נתניהו ישיעור. מי זה השונרה, אחי, השונרה? השונרה, חתול, אני יודע, חתול שמיל, אייזנקוט, לא יודע. הוא גמל יותר בגודל, אבל בסדר, כן, נו, זה קצת בצחוק. בכל מקרה, אלאל, אני שוב חוזר אליך. אתה, אל תגיד שאתה לא נהנה כאן מהבדיחות שלנו, עושה חיים, מה קרה? כן, הוא נשמע, הוא נשמע סובל. הוא נשמע לי סובל. כן, כן, אני חושב, זה, ירנו אותו מוקדם. לא, יש לו תוכנית לילה, אחלה תוכנית, אגב. כל עוד אתה ביטון ולא שאשה ביטון, אנחנו אוהבים אותך, הכל בסדר. שאשה ביטון, יש לנו בעיה. איזה פעם משחק, שאשה, לא? שאשה כזה. כן, שאשה זה גם היה פופקורן של העיראקים, קוראים לזה שאשה. כן, שאשה, שנות ה-80, שאשה. ברור. יופי, אחר כך תספר לנו קצת. טוב, בכל מקרה, אלאל, בואו נחזור רגע לבני גנץ. אז בני גנץ, תגיד, הוא לא שוקל להגיד, יאללה, בואו נחזור לגן? אז לפי מה שאנחנו מבינים, בני גנץ כן צפוי להכריז שהוא ממשיך להוביל את רשימת כחול לבן גם בבחירות הקרובות. לא בטוח שכמובן הוא יצהיר שגם הפעם הוא מתמודד על ראשות הממשלה, ולהבנתנו, האנשים שכן יעזבו, זה כנראה ניסנקורן, אסף זמיר שכבר הודיע, מיקי חיימוביץ' שכבר הודיע, רם שפע וגם עינב קבלה, כל אלה צפויים ללכת ולנסות מזלם במפלגות השמאל, וכפי שאמרנו, גבי אשכנזי ככל הנראה יעדיף שלא להמשיך בחיים הפוליטיים, וגם כנראה אסף יזהר שי, שכנראה יבחר לפרוש ביחד איתו. השאר כן צפויים להמשיך עם בני גנץ גם בבחירות הבאות, ובעצם לנסות ביחד איתו לשקם מעט את כחול לבן ולהתמודד לכנסת ה-24. אוי, זה כל כך, אני אוהב את בורא העולם, איך הוא מראה לנו שאת קיומו, אך לפני שנה, אפילו פחות, אני יודע, שנה, מה זה היה כחול לבן, איזה תהילת עולם. איזה פר, איזה פלברה, ותראה... אוגה, אוגה. תראה מה נהיה היום. משפיל גאים, מלביש ערומים, משפיל גאים.
זה פוסח עברים, אני יודע, זה פשוט לא יאמן. ואני מציע לבני גנץ, באמת, לקנות כיסא נדנדה, לצאת לפנסיה, לפרוש ולכתוב איזה ספר על מה שעבר עליו. הוא לא מתאים לזה, יכול להיות בן אדם טוב, כנראה הוא בן אדם חביב, וזה סבבה, והיה רמטכ"ל איכשהו בסדר, ופוליטיקאי... תמיד עוטפים את זה, מני, כן. תמיד עוטפים את זה, גם אתה אגב. אתם, עכשיו, אתם עוטפים אותו, הוא גם בן אדם טוב כנראה. מה זה קשור טוב, לא טוב, הוא פוליטיקאי כושל. הוא פוליטיקאי ששיקר לבוחרים שלו, אמר, אני לא יושב עם נתניהו בחיים. הוא לא פוליטיקאי גם, הוא כלום, הוא ממש... כישלון מהגדולים ביותר בתולדות המדינה שהובל על ידי תקשורת השמאל, שגם היא כישלון, אם זה מה שהיא הובילה. הם אשמים יותר ממנו. הם שכנעו אותו שהוא מתאים, אתה יודע מה, הוא פשוט אמר, רגע, הם אומרים לי כל כך הרבה שנים, כולם אומרים לי את זה, אז כנראה שאני אומר לך, זה מה שקרה. כן, אתה זוכר איך הוא אמר שהוא לא שומע טוב, גם העברית שלו לא הייתה נכונה במקרה הזה, לא שומע טוב, האוזן לא שומע טוב, הוא אומר, זה מה-M16. גם אני שמתי את האוזנייה בצד ימין, כי אני מה-M16, ניתן גלילון. עבודה ברשת, קשת, כפרומפטריסט. יש כאלה שאחרים על הפרומפטר? אני הייתי שם אותו איתך פה בתוכנית בוקר שלך בערוץ 20. גם, הוא מזמן, פעם בשבוע. כן, כן. שמחה רבה. תכין אותו תוכנית כמה שעות לפני שיוכל לקרוא. בסדר, טוב, בואו נתקדם רגע, אלאל ביטון רוזן. יש לא מעט חברי כנסת שמן הסתם יאבדו את מקומם בכנסת הזאת. גם אם אני מתקן בכלל על הרשימות הגדולות, הליכוד, יש כמה שצריכים, איך אומרים, בשטיסל, חסדי השם. כן, אז באמת, כמו שאתה אומר, ככל הנראה לקראת הבחירות הבאות, הרבה חברי כנסת למעשה יאבדו את מקומם, והדבר המסקרן ביותר שבאמת מעסיק לא מעט בזירה הפוליטית, זה אם בסופו של דבר במפלגת הליכוד כן יקיימו פריימריז, האם יהיו פורשים נוספים למפלגתו של שר, הדברים האלה בהחלט הם... מה שכרגע מעסיק את המפלגה הגדולה בישראל. אנחנו מבינים שכנראה ההכרעה תיפול כבר השבוע, כאשר מסתמן שדווקא לא יהיו פריימריז. בסופו של דבר גם נתניהו וגם בכירים נוספים במפלגה מבינים שאם כן יהיו פריימריז, הדבר רק למעשה יעודד נוספים שחוששים על מקומם לנסות ולחפש בתים פוליטיים אחרים. וזה היו מעדיפים למנוע, גם מה שהסגר כרגע שכמובן אנחנו נמצאים בו, אז הוא למעשה עוד יותר מאי ומקשה בעצם לעשות קמפיין פריימריז משמעותי, וככל הנראה במפלגת הליכוד יוותרו על כך, ואז למעשה גם מסתדר את התמונה מבחינת כל אותם אלה שחששו עקב פרישתם של 5 חברי כנסת מהליכוד, הם פשוט התקדמו. בעיה נוספת שכרגע נוצרה, זה מכיוון שפרשו 3 נשים ברשימת הליכוד, כרגע יש היעדר ייצוג נשי, ועל כן ככל הנראה ראש הממשלה אולי נוצא לשריין מספר נשים מובילות, ובעצם בכדי כך לחזק את הרשימה מעט. ציפי לבני פנויה. ועוקבים אחרי הדברים הללו. אולי אתה רוצה גם את לימור לבנת. אלאל, רציתי לשאול אותך עם החושים החדים והמקורות שיש לך, אם ביבי הולך לשבץ איזה כמה תותחים במקום, אתה יודע, שבטח יעשה בלגן במפלגה קצת, אבל יש איזה משהו, שמעתי, לא יודע, שמעתי כמה שמות, אבל אני לא זוכר אותם, אז אולי... גל עיר שומרים וכאלה. גל עיר שמעתי, כן. מה אתה אומר? לפי מה שאני מבין, נתניהו גם הוא מבין שכרגע אנחנו נמצאים בקרב שהוא הולך להיות לא פשוט, וככל הנראה באמת שמות שנזרקים להביא, שהם כן אנשים שנקשר שמרם לא אחת במפלגת הליכוד, כמו גליר שהוא פעיל וניסה את כוחו בפריימריז, וכן גם יכול להיות דמויות מפתח שלאו דווקא היום... נמצאות בזירה הפוליטית שנתניהו יבקש להשיג להם שריון. כרגע באמת בבליל השמות יש שמועות רבות ולא משהו קונקרטי שאפשר לדווח עליו, אבל מן הסתם עד סגירת הרשימות בתחילת חודש. כן, אבל מה שצריך לומר על ראש הממשלה בנימין נתניהו הלל, שרוב הציבור שבוחר גם בליכוד בוחר נתניהו לפני שהוא בוחר ליכוד, וזה מה שמעניין אותם, ובאמת צריך לשים את הדברים האלה. אני שוב חוזר ואומר את הדברים האלו, אתה יודע, מני, פעם אחר פעם,
זה לא מעניין אותי מה אומרים עליי, ביש, מימיסט, כל הקשקשת הזאת. גם אני כמוך, גם אני כמוך, לא מעניין אותי. יש מישהו שמתקרב לעשייה של נתניהו בישראל, או היה מישהו שמתקרב, או יהיה מישהו שיתקרב לעשייה שלו. אני אומר שלא, אבל אני גם רוצה להוסיף, עדיין שיש מסביבו אחלה נבחרת. הם אוהבים לזלזל בכל הטיפוסים הבולשביקים, לזלזל בנבחרת, ותמיד להדגיש, אתה יודע, את השמות המרוקאים, תמיד. ואחד אחד מוכשרים, אנשי עשייה, אתה רואה כל אחד במשרד שלו, מה הם עושים, ברור שהתקשורת לא תראה את זה, אבל אנחנו יודעים שהם מקדמים דברים ופרויקטים, והתוצאות בשטח. אבל התקשורת מראה את זה, אנחנו מראים את זה. לא, תקשורת השמאל. תוציאו מהלקסיקון, נגמר, נגמר, היה פעם, זהו. ובקשר, מה שאתה יגיד, בקשר לאנשים שביבי צריך להציב עכשיו, פשוט צריך לחסות את הבור העצום שמיכל שיר השאירה אחריה במפלגה. אתה יודע, דרך אגב, מה ההבדל... אתה לא חושב? מני, כן, מה זה בור? שיר מזמור. תשמע, אתה יודע מה ההבדל בין נתניהו לגנץ? לאשכנזי, סליחה? יש מיליון... גם לגנץ, אגב. בין נתניהו לגנץ ואשכנזי. לא, הוא לא רצה את האודי. נכון. אלה חומדים. חמדו. הוא שניים, זה אחד, פחות. ושיפוצים בבית לגנץ, מה רע להם? כן. מה רע להם? עכשיו אפשר ללכת. שיפצנו, עשינו, שדרגנו. כמה זה שקוף? על אלי קירנו, בטח אתה גם מודע לזה. כמה זה שקוף שברגע שההוא גמר את הסוס גנץ, פתאום תחקירים מטורפים. כן, מה זה? והם ידעו על זה, מהיום הראשון שלו הם ידעו על הכל. אתה זוכר את הקלטת, לא יודע, ככה ערב הבחירות, אני פרסמתי עוד חלק נוסף מהקלטת של ישראל בחר, מה שעשה המון המון רעש, גם גנץ סיים עליי בתביעה של 2,500,000 שקלים, אני עוד מחכה, חצי לפחות, הוא רוצה לקנות כנראה עוד אודי. לא, יש לו שניים, אולי אחר כך באמת, כשניים כבר יש לו. אתה יודע, אבל הוא איים עליי, כשחשפתי שם קשר פסול שלו, וחשף שישראל בחר טען, ואיך ישראל בחר אמר בהקלטה, אני מזכיר לך, כל העיתונאים יודעים עליו. כל העיתונאים יודעים עליו, אמר ישראל בחר, כי הוא דיבר עם כל העיתונאים. הוא היה זה שניהל אותה את הכל, את הקמפיין, את כל העניינים. הוא ידע, יועצו הקרוב ביותר, שכל העיתונאים יודעים עליו. והנה קיבלת הוכחה שהעיתונאים יודעים, בדיוק כמו שאתה אומר מני. יודעים ומפרסמים אותה ישנוע. כן, בואו, מה אכפת לנו? מה אכפת לנו המדינה? לא מעין את הסבתא שלנו המדינה הזאת, שטיפול ישראל, שתלך קיבינימט. העיקר לא נתניהו, זה שעושה לנו בית ספר שנה אחרי שנה, בוא נעיף אותו. את האמת, באופן אישי, אני עברתי תהליך בשנה האחרונה במיוחד, שאני פשוט איבדתי כל אמון בתקשורת השמאל, תקשורת השמאל, נקפיד, של 11, 12, 13, אני איבדתי בהם אמון לגמרי, במיוחד אתמול אחרי התמונה של האיש שעומדת מאחורי שני מדבקות שלך, שכיוונו אותה שם. ראיתי שפרסמת את זה, כן, אחלה פוסט. זה פשוט לא יאמן. יש לך יותר חשיפה מכל הרשתות וגם יחד, זה מה שאתה עושה ברשת. כי אנשים מתחברים לאמת. לא נפתח פה, לא נפתח פה, לא נפתח פה. למרות שבקריית אתא אתה יכול לפתוח, הכל מתגשם כאן. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך על הדברים. לך גם אתה, כמו בן גביר, הוא בודק אאודי הבוקר, תלך גם אתה. אולי ביחד תצליחו לקנות גלגל, מי יודע, לכו תנסו. אני הולך על טסה, טסה. טסה. טוב, תודה רבה, הלל ביטון רוזן. אנחנו רוצים להפסקה קלה שפספסנו אותה, כבר היינו צריכים לצאת אליה קודם, ועוד מעט נחזור מיד. חזרנו על פן הפתוח, מני, איך זה באוזניה שמחזירים את השידור 10, 9, 8, אתה מחכה לטיל שייצא? לא, אני דווקא, זה מזכיר לי חי צומח דומם, אני בדיוק משחק כזה. חסר לי חי באיזה, חסר לי... חי במה, באיזה עוד? חסר לי... באלף, אאודי! אאודי, זה בדיוק. הנה אאודי, אאודי חי, אם חסר לך בשין 8, מה שאתה רוצה, ואם חסר לך עוד אלף אשכנזי. יאללה, סטופ, סטופ. גבי. מה לעשות? הוא משתלט על הכל, אתה יודע, זה תופס את כל הזה. טוב, תשמע, האמת שאנחנו רוצים לשמוע את כל העם, אתה יודע, ערוץ 20 זה כל העם והציבור, יש פעיל באמת איש ליכוד מאוד מאוד רציני, קוראים לו מנדל, אנחנו רוצים לשמוע אותו, הוא כל הזמן מפרגן לנתניהו, האיש הזה באמת, זה... בוא תשמע את הדברים שלו, בוקר טוב לך, מנדל. בוקר טוב לכם, קודם כל לבועז גולן, שאני מעריץ אותך, למנחם האהוב שלי. ואני רוצה תגיד... אי אפשר לעבוד עליו. כל הזמן אומרים שפליכוד זה רק ספרדית. הנה אני רומני. באתי מרומניה בשנות ה-70. אני אומר לכם, לא היה ולא ואין ולא יהיה כמו אבי בנתניהו.
כל החברים האלה. מה אתה אומר? אפילו אהוד ברק אומר שאין כמו נתניהו. ברור. תראה, קודם כל, כל הברקים וכל האלה מבלבלים המוח, הם מקנים אותו, תאמין אותי. בכל העולם, בכל העולם אין אחד מושלם, חכם, איש עם כוח, מה עבר עליו, מה כולם עושים אותו, כל הרוע הוא עומד ומבלבל. מנדל יוסי וידר. מנדל, אחינו היקר, מה שלומך מנדל? תגיד לי, לבת שלך, האימות שם, האימות שם. אתה המצאת אותי. תהיה בריא, תגיד, לבת שלך עניתה, יש את הזכות בחירה בבחירות הקרובות? לבת עניתה? בטח, אנחנו כולנו מצביעים בליכוד, בכל הקנאים וכל הזה. הם מתפוצצים, מני, בתוכנית שלך, יוסי וידר, אני מניח, הולך לככב. וידר אפילו לא יודע שמחר כנראה, בעזרת השם... הוא לא יודע. וידר לא יודע, אבל מנדל יודע. מנדל יודע, וידר לא יודע, שכנראה מחר, בעזרת השם, ככל הנראה, בלי נדר, אנחנו מתחילים לשדר מ-10 עד 12, את התוכנית שלי. ווידר הוא המגיש התורן, השותף. בתנאי שאתה נותן לו גם האודי, הוא גם רוצה. אבל מני, תראה, אני אגיד לך, אני... בעניין התנדבות, זה יש לי בעיה בקיבה, יש לי אולקוס. ככל שאני מתנדב יותר, אולקוס מתפוצץ. אבל רגע, אני מעשה אתכם שיחת הפתעה בהפתעה, מעלה ביבי לנתניהו לשידור. כן. רק שנייה, תמתינו. כמה הפתעות הבוקר, אה? הלו? נתניה. ביבי? כן, ביבי. ביבי זה מנדל מימוץ, אני מחבר אותך בשידור בערוץ 20, בועז גולן ו... הלו, בוקר טוב לכם. או, בוקר טוב, אדוני ראש הממשלה. אליפות, אליפות. מה שלומך? קודם כל אני רוצה לומר לכם שאתם עושים עבודה נהדרת. אני צופה בכם בתוכנית הבוקר בערוץ 20, וזה פשוט נהדר, נהדר, אין לי מילים. כל הכבוד. תודה, תודה. תצייץ אותנו לפעמים, מה יש? מה קרה? אבל... אדוני ראש הממשלה, איך אתה צופה בערוץ 20 ואתה פספסת שני הסכמי שלום בזמן הזה? אתה מודע לזה? קודם כל, אומרים שאני כוסף. זה הקסם שאני מסוגל בזמן שאני מדבר עם מלך מרוקו, בעין אחת, בעין שנייה אני בערוץ 20. אני שומע גם מה שהוא אומר וגם מה שאתם אומרים. זה נהדר, זה נהדר. איך אני אומר? רק אהבה תנוסע. נכון, אתה לא רוצה ללמוד איזה כמה מילים במרוקאית בשביל לתקשר עם המלך? נעבי באס, אחסבר. אה, אתה... אשכברק. למס. אשלמה עמיק. תראו מה חובתי סעדו במימונה. מדבר עם... אם אני אדבר עם נסראל, אז לנסראל אני אגיד, איתך על הבוק שיבטו. עכשיו לא, תדע לך, תדע לך שאנחנו צוחקים, הוא אמר עכשיו משהו, אתה לא מכיר, אתה לא מכיר. אני מכיר. לא, את המשמעות אתה לא יודע. זו הכללה שכרגע בנימין נתניהו סובל ממנה, הייתה חלק שבאתל, זה שטיפול לך עלילת שווא. עוול. תפירת תיקים. תפירת תיקים. זה בדיוק מה שהוא חווה כרגע. מה אתה אומר על זה, אדוני ראש הממשלה? אני אומר שזו, זה, קודם כל, זו אמירה מדויקת, זה תפירת תיקים, פשוט זה לא יאומן, זה לא יאומן, אבל תיקים, התיקים מתפרקים להם אחד אחד, אחד אחד אנחנו רואים איך התיקים מתפרקים. הרי הם עושים צחוק מעצמם, מנדלבליט הולך, מסתכל במראה ואומר, אוי, למה הסתפקתי, ניסיתי להביא עלילה. אבל בואי נה, אני מקנה באשכנזי, איזה אאודי יותר טובה משלי. איך זה ניסה באמת באאודי, אדוני ראש הממשלה, 3 מיליון שקל, איך ההרגשה? שמע, קודם כל, אתה יודע, אני לא בחרתי אאודי, אני יכול גם לנסוע בסוסיתא, אם יתנו לי. אבל התפקיד מחייב. שרה לי גם לא מתלהבת מאאודי, אנחנו אנשים צנועים. זה אמת. איי, איי, איי. טוב, תמסור דעה של אהוד ברק, אדוני ראש הממשלה. שלום וברכה לבוקר דוב. אני שמעתי את כל השיחה שלכם, ואני אומר לכם בסופו של דבר, כל מה שאני מדבר, וכל מה שחבריים מדברים, וכל בלפור, וכל ההפגנות, זה עניין של קינה. אנחנו מתפוצצים מקינה, ולא מסוגלים לסבול שיש איש כזה מוכשר, ש...
שעושה שלום עם כל כך הרבה מדינות, ומביא חיסונים, ועושה הכל, אנחנו לא יכולים לאכול את הדבר הזה. זה... אדוני הרמטכ"ל לשעבר וראש הממשלה הכושל לשעבר, אתה, כמה עולה לך כביסה על הדגלים השחורים? אתה כאילו, אתה במכבסה כרגע? אני רוצה לומר לך שהכסף הזה הוא כסף קטן לעומת הכסף שיש לי ועוד אני רוצה להשקיע. אבל לצערי הרב זה לא כל כך עובר. מה שאנחנו לא עושים, לא מצליחים. יוסי וידר הענק, אתה יודע, מזל שעל המסך כתוב יוסי וידר החקיין, כי אחרת היו כאלה שמצטטים כאן מהתוכנית כבר את ראש הממשלה. נכון. ומדהים, מדהים, אז... וידר, תתכונן אחי יקר. רגע, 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 שנייה, בשביל מני, אף היה גאוב ליפי, שלום ובוקק פעם מנחל, מדבר יצחק שמיר. אני מת על החיקוי הזה. מבחרמי כאן העדן, אני רוצה לומר לכם, שצריך לזרוק סיבינימט את כל הרעיז, את כל הרוע, את כל המשמיצים. שיהיה לכם שידור טוב, אני אוהב אתכם, כפרה. אוהבים אותך. אוהב אותך, אחי המוכשר, נתראה מחר בעזרת השם. דש לדבורית, דש לכל הנעריינים המתוקים. בדיוק. וביי לכל עם ישראל, ובעזרת השם כולנו, כל שונאיו של בנימין נתניהו יהפכו לאוהביו. אמן, אמן. רק בשורות טובות, תודה לך. הכל נשאר במשפחה, נערי, הקריות, אנחנו פה באולפן בקריית אתא, האולפן החדש. איש יקר, הוא דיבר על התנדבות. ואתה יודע מה, הסתמסתי איתו, אתה לא יודעת הרי על השיחה הזאת, והסתמסתי איתו, אז הוא אמר לי, מני יזהה אותי תוך דקה, הוא היחידית שתוך דקה מזהה אותי, זה לקח פחות. אבל באמת... אבל דמות של מימות... אבל אם זהו, אם אולי מתחיל עם זה, לא... אתה יודע, נתניהו, אני נופל ישר. הוא כל כך מדויק בחיקוי, שאפילו אני יכול ליפול כמה שאני מכיר אותו. באמת, אבל... פשוט מדהים. אבל התחיל עם משהו, עם דמות שאני יצרתי, בניתי וזה, אז... כן, ידעת. אבל שמעתי מנדל בהתחלה, לא ידעת. לא, רציתי להגיד למנדל המסוים הוא, שלא ידעתי שיש לך את השם של הדמות מהסדרה פתאום. טוב, אז לפני שאנחנו נסיים את השעה הראשונה, אתמול בלילה, בתוכנית הלילה ב-11, תוכנית החדשה של אלי ביטון רוזן, שמסכם את החדשות. ואת כל היום הזה מומלץ מאוד לסכם את החדשות איתנו בערוץ 20 כל לילה עם אלי ביטון רוזן, שוב, ב-11. אתמול הוא עשה רעיון קצר עם חבר הכנסת עמית הלוי, שאגב, אדם מאוד נחמד ואיכותי, צריך לומר, איש איכותי, לא יודע אם יהיה בבחירות הבאות, אבל צריך לקוות שחברי כנסת מהסוג שלו יהיו איתנו. אז הנה הרעיון שקיים אתמול אלי ביטון רוזן עם חבר הכנסת עמית הלוי. כעת אנחנו רוצים לצרף אלינו את חבר הכנסת עמית הלוי מהליכוד. עמית, לילה טוב. נכון, לא שומעים כלום. לילה טוב, לילה טוב לצופים. אז אני באמת רוצה להתחיל איתך מהנושא הבוער על סדר היום. היום ועדת החינוך מבטלת למעשה את החלטת הממשלה ומחליטה שממחר עולם כמנהגו ינהג, מדינת ישראל הולכת לסגר, אבל בתי הספר ימשיכו למרות ואף על פי כל האזהרות של גורמים בכירים ואנשי מקצוע במשרד הבריאות. כן, אני לצערי לא יכולתי היום להיות בוועדת הכנסת, וההחלטה הזאת עברה. היא משקפת, היא לא משקפת דיון מעמיק, היא יותר משקפת ניסיון פופוליסטי של רם ושל כחול לבן, של רם שפע, יו"ר הוועדה, לתת איזושהי הקלה. אפשר מאוד להבין את סופית ואת את ועד ההורים, את הנהגת ההורים מבחינת הצרכים של הילדים, הלימודיים והחברתיים, אבל צריך להסתכל על זה בפרספקטיבה שאנחנו נמצאים בה, ואנחנו נמצאים בסגר אחרון של עוד כשבועיים או שלושה שבועות, שהציבור צריך להתאפק, וקצב החיסונים פה במדינה מוביל אותנו מיד אחר כך למה שקוראים היום דרכון ירוק, ואני חושב שזאת הפרספקטיבה שצריך לראות את הדברים. חבר הכנסת הלוי, יש טענות שאומרות שלמעשה כרגע ראש הממשלה מוביל אותנו לסגר משיקולים פוליטיים. מה תגובתך? ההפך, הפוך. אם היו לו שיקולים פוליטיים במובן שמדברים עליהם, אז הוא היה צריך לשחרר את כל הלחצים הללו, כמו אלו שראית עכשיו, ולומר לכולם, תלכו כרגיל, ראש הממשלה נוהג באחריות. הנתונים של צמיחת התחלואה והתמותה, כפי שהוצגו גם בפנינו, הם נתונים שבהחלט מחייבים התערבות.
מהסוג הזה. אפשר, שוב אני אומר, אפשר להתווכח ואפשר להביא ביקורות שונות. בסך הכל אתה תמדוד את ישראל ביחס לכל העולם, תראה שמצבה של מדינת ישראל, גם במדדים הכלכליים, גם במדדי התברואה, הם מדדים יחסית טובים מאוד ביחס לעולם. כן. כולנו נעים פה על גשר צר מאוד בין הזכויות השונות או בין הצרכים השונים לבין התחלואה והתמותה. אנחנו הלכנו על הגשר הזה, אני אומר שוב, אפשר לבקר, צריך בסוף למדוד כדי לראות את התמונה המלאה והנכונה, לראות את הדברים גם ביחס לעולם, תראו את מדדי הכלכלה של חברות דירוג האשראי, של הבנק העולמי, תראו את מצב התמותה, כן, בגרמניה פי 10, כן, פר קפיטה, וכן בכל אירופה שנכנסת עכשיו לסגר נורא נורא מהודק. כן. לכן אני אומר שוב, ביחס לנתונים ובהתחשב בעובדה שאנחנו בעוד שבועיים, שלושה, יוצאים בעזרת השם מחירום לשיקום ומקיפאון לצמיחה, אז אני חושב ש... כן, חבר הכנסת הלוי, אני רוצה לקחת אותך כרגע לעניינים הפוליטיים. על פי סקרים אחרונים, עושה רושם שכרגע הגוש שאומר שלא יישב בכל מחיר עם, בממשלה תחת נתניהו, גדול יותר מהגוש שאומר שכן. אני חושב שהשיח הציבורי הזה, אנחנו חייבים למחות כנגדו ולא לתת לו יד. מה זאת אומרת לא לשבת עם נתניהו? את מי בדיוק הם מחרימים? מה זה גוש שאומר, אני לא יושב עם נתניהו? יכולה להיות מפלגה שאומרת, אני לא יושבת עם קווי יסוד מסוימים, אני לא אכנס לקואליציה. אני לא יושבת עם מפלגה שחותרת תחת מדינת ישראל. מה זאת אומרת? הם מחרימים 1.5 מיליון או 2 מיליון אנשים? איזה, כן. מין, איזה מין התנהגות דמוקרטית וזה... אבל בסופו של דבר, עמית הלוי, גם אם אתה פחות מסכים, ההתנהגות היא עדיין לגיטימית במדינה דמוקרטית. פסילה של מפלגה כזו או אחרת, מימין או משמאל, זה דבר שהוא בשגרה במדינת ישראל. בסופו של דבר, הנתונים לא מדהיגים אותך בתור חבר כנסת בליכוד, שעל לא. פי סקרים ייתכן ובסופו של דבר לא תרכיבו את הממשלה הבאה. אתם לא נערכים לכך? לא, סליחה שאני מתעקש על אל. פסילה עקרונית של מפלגה, לא על בסיס שהיא אנטי-ציונית או חותרת תחת המדינה, היא דבר שלא צריך לעבור לסדר היום, ואני מאמין ומקווה שגם המפלגות שאומרות את זה עכשיו, בסופו של דבר, כשיגיעו לנקודת הקצה, לא יתנהלו ככה, כיוון שזה כן, זה דבר לא דמוקרטי, אין פסילה על בסיס אישי. מה, זה חרם? יש לנו, זה אנשים שנלחמים נגד BDS, עכשיו זה BBBDS, זה דבר חדש, דבר לא מקובל. אנחנו לא מודאגים לשאלתך. בתקווה לאהבת ישראל, בכלל עם ישראל, אהבת חינם, אני מסכים איתך לחלוטין. חבר הכנסת עמית הלוי, תודה רבה ששוחחת איתנו, ולילה טוב. לילה טוב, תודה רבה. זהו, זה הדברים של חבר הכנסת עמית הלוי, בהחלט איש מעניין. אנחנו, חברים, נצא להפסקת פרסומות לקראת הנה, השעה השנייה שכבר יוצאת לדרך. אחרי הפרסומות, אנחנו נהיה גם עם קובי פינקלר וכנרת בראשי, ונעסוק בנושא ראש הממשלה. נהיה גם עם גדי טאוב, ונתעדכן מה קורה בארצות הברית שאתם כל כך רוצים לשמוע, טראמפ, לא טראמפ, כל מה שקורה שם, כל זה ועוד, אחרי ההפסקה הקלה. מיד חוזרים. תוכנית הבוקר של ערוץ 20, אולפן הפתוח, חזרנו שוב. בוקר טוב, בני אסג, איך הייתה לך שעה ראשונה? בוקר מבורך. איתך מספיק לשבת לאחר. אתה שוקל להחליף רכב עכשיו כבר? זהו, אחרי ש... אני כבר דיברתי עם האישה. נתנו גירוי כזה. השריון לא מספיק, אתה יודע. צריך למשקן את הבית, למשקן את המשפחה, את הילדים. נגד נונטט אני צריך את הרכב, אנחנו מוסיפים לשריון. אצלי זה נון טף, נגד תקשורת. אתה יודע, אבל בסדר, טוב, בואו נדבר עכשיו עם קובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו, הכל יודע ומה שקורה בצהל, הגוף היקר לנו ביותר. בוקר טוב, קובי פינקלר. בוקר טוב, תשמע, אתה חבל הנון טף שלו. כן, תנסה, זה רכב נון טף, אנחנו ננסה. את הרכב הזה, תשמע, כן, לא, מה רצית להוסיף? אם חיגו אליך הבוקר הזה כבר מהצבא. אם חיגו אליי? לא, עוד לא. עוד לא, הייתי תפוס. קו תפוס. אתה לא בין היוקרתיים. אני לא בין האלופים, אני לא, כן. גבי אשכנזי בטוח חייג לעצמו. תשמע, צהל מתחיל לחסן את חיילנו, תעשה לנו קצת סדר מה קורה שם, אחר כך יש לנו עוד נושא מעניין.
בוא נפתח עם החיסונים. נכון, למעשה אחרי שבוע ימים שבו בשבוע הזה כל האוכלוסייה חוסנה במשך כל יום עד אתמול קרוב ל-400 אלף איש, ובאמת שפו גדול על כך, אז בצהל החלו גם כן את המבצע שלהם. הסיבה שהחלו רק הבוקר בצהל כמובן היא הגילאים, כי בראש ובראשונה הייתה עדיפות עם גדי ישראל לחסן את בני ה-60 ומעלה, ומהשעה הזאת, למעשה כבר משעה 8 בבוקר, מתחילים לחסן בשישה בסיסים גדולים מאוד של הצבא את 6,000 החיילים הראשונים. למה אני אומר 6,000 ולמה שישה? יש לזה הסבר. בכל מגש ומגש של החיסון הזה ישנם 1,000 בקבוקונים, ולכן חבל לבזבז אותם. אז באותם בסיסים שיש בהם 1,000 חיילים, עושים את זה לכל הבסיס כולו, מכסים את כולם בו זמנית. במקרה שיש בסיסים קטנים יותר, אז הם מקבצים כמה עשרות, אולי מאות חיילים לאותם בסיסים גדולים, כפי שאמרתי, כשהכוונה היא עד סוף השבוע לחסן 6,000 לוחמים, חיילים, קטינים. שאלה כמובן שנשאלת כל הזמן, ומי אתמול אחר הצהריים כולם שואלים אותי, חיילים מצלפנים אליי, גם אליך, למה אני לא, מתי אני? אז התשובה, קודם כל בשבוע הזה, מחסנים קודם כל את אלופי המטה הכללי, אמרנו קודם שאתה לא בדרגה גבוהה מספיקה, כנראה, אבל לא על כך התכוונתי. דבר שני, אנשי החוד המבצעי, אלה היחידות המיוחדות שצריך אותן בכל עת, אבל בקצה הקצה שלהם זה היחידות שעוברות מעבר לגבול. לא לספר על היחידות המיוחדות שעוברות מעבר לגבול, מה שכן לספר, זה הבוקר הזה יוצאת לדרכה צוללת למשך חודש ימים. סיפור באמת גבורה שצריך לייחד עליו פעם אחת כתבה בפני עצמה, והם יהיו מחוץ למסגרת, מה גם שהם בתוך קפסולה אחת ענקית כזאת. 100-120 חיילים שנמצאים בתוך הצוללת הזו, כדי שלא ידביקו חלילה אחד את השני, אז הם גם מתחסנים, וכמובן לחיילים עם המגבלות הרפואיות לפי רשימה של מערך הרפואה של צה"ל, ומן תחילת השבוע הבא 50 אלף חיילים יחוסנו במשך התקופה הקרובה, חודש הקרוב, וככל שתהיה כמות גדולה יותר, ואומר לי אתמול בערב, גורם בכיר בצבא, שממש היום ומחר מגיעה לישראל רכבת אווירית אדירה של מנות חיסון גם לאוכלוסייה האזרחית וגם לצבא, התקווה שלהם זה בתוך חודשיים לחסן את כל חיילי צבא גן ישראל, גם בסדיר וגם בקבע. כמובן אנשי המילואים זה קשור בקופת החולים הפרטיות שלהם. אז כך שבאמת... מן הסתם קובי זה הצבא הראשון בעולם שמתחסן נראה לי, כי אם ישראל ראשונה בחיסונים, נכון. נראה שגם בצבא אנחנו ראשונים. זה ספק, כי הצבא שלנו באמת, איך אמר לי הרמטכ"ל לפני שבועיים, אין אך ורע לזה בעולם, שאנחנו עובדים סביב השעון כל הזמן. חיילת שיושבת בנקודת התצפית, פשוט הצופים והמאזינים לא מסוגלים להבין את זה. יושבת לבחורה בת 18-19 בנקודת תצפית מסוימת, מול גבול לבנון, ויושבת למשתיים בלילה ורואה סיפור אמיתי לפני שבועיים, ורואה שתי דמויות שמה, שמתחילות לנו על עבר שטח ישראל. אין לזה אך ורע בעולם, זה לא בגבול ארצות הברית מקסיקו, וזה לא בגבול הודו-פקיסטן, בוודאי לא בגבול לשוויץ, איטליה, אז צריכים לחסל אותה, שהם יושבו שם ארבע בנות כאלה בתוך קפסולה קטנה, מתבוננות יום ולילה, 24-7, למסקים, רק כדי להביא לנו מגור ומזור ותרופה וכל הפעולות הללו. אז באמת, כן, צדקת, זה אחרי הצבא הראשון בעולם שמתחסן. ואני הייתי אומר שצריך להתחיל עם הרסרים, למה הרסרים מזדקנים מהר. גם בלי אוכל הצבא צועד על קיבתו, אתה יודע. זה צריך לומר. קובי, ואותו רמטכ"ל שהזכרת, שצריך לומר, באמת עושה עבודה גדולה בצבא, והמון שינויים והמון... אתה יודע מה, לא יודע אם שינויים הוא כמו להחזיר עטרה ליושנה, לצה"ל שהכרנו בהרבה תחומים, יש עוד המון המון מה לשפר, אבל בוא נדבר על הדברים האלה, זה גם רמטכ"ל שאוהב לעשות תרגילים, וגם הבוקר, נכון? משהו... מאוד. תשמע, לא יותר מדי כן, אתה צודק ביותר, הוא עשה שינויים גדולים מאוד, גם התפיסה המבצעית שלו, הבין שהצבא בראש ובראשונה צריך להיות צבא לוחם. אז אם הגדי אזי קודם למשל, הרמטכ"ל קודם, הקצה 300 מיליון שקלים, לפי הבנתו אז היה שקט במבחינתו, לא הייתה סכנה של איראן, כי היה הסכם גרעין, ואז 300 מיליון שקלים הוא לקח לשיקום מבנים, חלקם של הצבא הבריטי, חלקם עוד עתיקים יותר, וביטל אותה מיד בכניסתו הרמטכ"ל לוחמים, ואמר, אני צריך את הכסף הזה ללוחמים, אני רוצה שלכל לוחם יהיה אפוד משופר, שתהיה לו קסדה וטובה, ולכן מה שדיברת הבוקר הזה גם כן נכון. אז הוא באמת מקפיץ הבוקר הזה עשרות אלפי חיילים בחיוג טלפוני, לכן שאלתי אתכם, קיבלתי טלפון,
כדי לוודא שבאמת בזמן אמת, בזמן קורונות, מוכנות, החייל הזה יענה לטלפון, יגיע למקום הווירטואלי במקרה הזה שהוא צריך להגיע אליו, ונראה כמה אנשים עולים לטלפון. ויש אנשים שרואים טלפון חסום, אז הם לא עולים אליו. לא עונה. הם חושבים אולי זה בידוד של, של השבת או של משרד הבריאות, ולכן חשיבות גדולה יש לבדיקה הזאת. הבדיקה הזאת והמערך הזה יתקיים עד הערב, ובעזרת השם, מחר מחרתיים, אוכל לתת לך כבר נתוני אמת, כמה ענו לטלפון, כמה התייצבו, כמובן שוב וירטואלית, אבל זה בהחלט תרגיל. זה שוב תפיסת העולם של כוכבי. אנחנו זוכרים את הסיפור שלו בשכם, איך שהוא פרץ את הדלת, דיברנו אתמול, וכל החשיבה שלו, גם כשהוא היה קצין צעיר, העז לעמוד מול אלוף פיקוד הצפון דאז, רפול, ואמר לו, תשמע, החשיבה שלך איננה נכונה, אי אפשר ללכת מול הפנים מול האויב, האויב השתנה. זה לא כמו שפעם הלכנו מכאן ועד צור, וזה אני זוכר במלחמת לבנון הראשונה, מגבול ישראל לבנון ועד צור, החלטנו ללכת חופשי. היום אחרי 10 מטר, 5 מטר, 3 מטר, כבר מתחבא לך איש חיזבאללה. חשיבת הפעם הקודמת איננה נכונה יותר. ואני הייתי אומר שצריך לחסוך במחמאות לרמטכ"לים, כי אחר כך הם הולכים לפוליטיקה ואין להם לשמור. יכול לעשות אותו בתור המנכ״ל, אבל לא אותו בתור פוליטיקאי. בדרך כלל זה קורה, לא ראי שום. בדרך כלל זה קורה. בדרך כלל רוב הפעמים זה קורה בהחלט. הם פשוט לא מתאימים לפוליטיקה. וישארו עם ההדר והכבוד שהיה להם כרמטכ״לים. אתה מזכיר לי משהו, קובי, כששאלת אותי אם קיבלתי טלפון הבוקר על התרגיל. אז אתה יודע, אני ואתה כבר חתיארים, אנחנו כבר לא מקבלים. והזכרת לי, אתה יודע, ככה דיברנו קודם, אין לי פה על האודי 8, אני לא מכניס עכשיו את קובי לכל הסיפור הזה, אבל... מכיר אותו היטב, כן. לא, לא, אני לא מכניס אותך כדי שלא צריך להגיב עליו בבוקר, אבל רק אספר לך, שגבי אשכנזי נכנס להיות רמטכ"ל, כמה ימים ספורים אחרי שהוא נכנס לתפקיד, אני לא זוכר, חודש, חודשיים, לא יודע, בזמן הדי צמוד שהוא נכנס לתפקיד, קיבלתי מכתב מהצבא על שחרורים משירות, הייתי בשירות קרבי, על מילואים, הוא הצעיר את הצבא, אני זוכר אז הוא פשוט הוריד את הגיל של אנשי המילואים, ו... הוא לדעתי זה נקמנות, הוא יודע מה אתה הולך לעשות לו, הוא אמר אני חייב להשתחרר מהבן אדם. לא חשבתי על זה. הוא אמר בוא, אז ידפוק לי את האודי ב-2020, אני ידפוק אותו מעכשיו. יש לו כדור בדולח, הוא חזה את זה. לא חשבתי על זה, אתה יודע מה, אני חוזר בעיקום מכל מה שאמרתי, לא מתעסק איתו, אבל לא, אבל נזכרתי באמת, והאמת שככה לסיום קובי, באמת רואים תפיסה של רמטכ"ל עם כל אחד במה הוא מתמקד, יש אחד שהתמקד ב... אתה יודע, בגולני יש יותר מידע, אני לא יודע איך קובי ירצה להתייחס לזה, אבל איך אני זוכר שדיבר איתי קודקוד מאוד רציני, אומר לי, תקשיב, לא בא לו טוב לאשכנזי יותר מידי דתיים בגולני, ומשנים קצת את החטיבה, אני לא יודע אם קובי חטא ככה בתוך העניין הזה, אבל זה מה שסיפרו לי אז, וגם את הנושא של הסקנים והרבה עיסוק בדתיים, ואצל כוכבי אתה רואה היום, האיש בא לעבוד, האיש בא לעבוד, גם ההדחה של לוחם גולני לאחרונה, זה רוח המפקד, כמפקד שרוצה תוצאות של לחימה. רוח הקריות, מפה מקריית ביאליק, צריך להדגיש, אנחנו פה. תיקח נגמר יותר טובה מזה, מהיום הראשון של כוכבי, בדיוק לפני שנתיים, עוד שבועיים, ינואר 2019, כאשר הוא נחלט לתפקידו בפעם הראשונה, שבועיים אחרי זה היה אירוע של חילזון, של אותו לוחם שטבע בנחל, והוא מיד הדיח את כל שרשרת הפיקוד של הסיירת. זה לא דבר רגיל. בהחלט, אני חושב שאתה צודק, אבל גם הדברים האחרים צודקים. תשמע, אפשר להגיד על אשכנזי, משפט אחד בסוף, כי אני כל הזמן מדבר עם ירד וינר. ידידנו שעובד אצלנו, עבד אצלנו גם כן, כבר זה אמת. היה איש הכי קרוב אליו, אז איך תסביר דברים? קשה לדעת להסביר אותו. ווינר למד שנה מעליי בנחלים, גם אני הכרתי אותו אישית לא מעט שנים. עוד לפני שהוא הגיע לערוץ 20, ובאמת... וכוכבי, הרמטכ"ל כוכבי, אותי באופן אישי ריגש גם די במיוחד בטיפול שלו, בסגר הראשון זה היה, בבני ברק. כן, כן. איך... זה היה מרגש. זה היה מרגש. זה היה מרגש. עוגדת צלחנים שהיה לצאת לתוך בני ברק, זה היה דבר מרגש ביותר. שם הוכיח, כן, איך לוחם דגול, מתעסק עם אוכלוסייה אזרחית בחום ורגישות ועדיבות, וזה יפה מאוד, וזה הראה את הצבא שלנו, כמו שאנחנו יודעים עליו, כמוסרי ויפה וערכי. והוא גם מקריית ביאליק, זה בוא לידינו, אני חייב להדגיש את זה שוב. טוב, קובי פינקלר. אפילו ראיתי את המורה שלו, והמורה שלו אמרה לי שכבר בגיל צעיר היא ידע שהילד הזה, הנער הזה, יגיע לגדולות. היה מנגן ופסנתר בצורה מדהימה, מצייר מכונן,
מזל של כאלה, מגיעה להודי שמונה עכשיו ישר. מזל שלא הגיע לתזמור את צהל, אתה יודע, למזלנו, הלך להיות לוחם. קובי פינקלר, דבר אחד, אני לא אסלח לך ולקונטרול, כל הזמן שאתה מדבר איתנו על הקורונה בצבא, הם יראו לי מזרקים וזה על המסך, הרגתם אותי כבר. אני בעד חיסון, אבל אני רואה את המזרק, אני מקבל חום. לי זה מזכיר את הריבה שלו. אני התחסתי. אז תיקח אותי איתך יד ביד. המזרק מזכיר לי את הסופגניה, את הריבה, אני לא נלחץ. כל אחד רואה מה שהוא רוצה לראות, אתה יודע, אפשר לקחת את זה להרבה מקומות. אז טוב, תודה רבה קובי פינקלר, ואנחנו... תודה, בוקר טוב. אנחנו נצא להפסקונת כלילה, ואנחנו בינתיים, אני ומני, הזמנו לנו פה אאודי, אנחנו יוצאים לסיבוב בקריה. פתיחות. בוא נטייל לראש העיר של קריית אתא סופר, ונראה לו שכדאי לו להחליף לאאודי 8, כמו אשכנז. טוב, אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נשוב. מצטרף לתקווה חדשה בראשות גדעון סער. התקווה החדשה שלי כרגע מסער ומראש העיר אלעד שעוזב לטובת אדון גדעון סער, זה שתורידו את המחירים באלעד. בוא נראה, תקווה חדשה. אני אגיד לך משהו. נתן בהתנהלות כמו שכונת התקווה, כן. אני אגיד לך משהו, אני כתסריטאי, אתה יודע, אני מזהה, סליחה על חוסר הצניעות, אתה בונה תסריט, אתה זורע זרעים, ואז אתה מקבל תוצאות ואתרות לקראת הסיום. אני מזהה את האנשים, איך הם דיברו לפני חודש, חודשיים, שלושה, ואני מבין שכבר אז, כבר אז דברים נתפרו, ואתה מזהה את ראש עיריית אלעד במקרה הזה, איך דיבר על ביבי, איך התייחס ל... איך גרם למי שהקשיב לו לחשוב שביבי רק מחפש להרע לעיר אלעד, וכולם רק רוצים להרוס את הפרנסה של העיר אלעד, וזה... ואתה... איזה מחשבה עקומה זאת לחשוב שראש הממשלה רוצה להרע... כן, אני בכלל גם לא מצליח להבין את זה, אתה יודע, בהזדמנות הראשונה שהייתה לו, הוא אמר, צאו לבלות, זה מה שהמטרה שלו, אבל אין ברירה עם כל הסגרים האלה, אבל אני לא מדבר על הרכש של אנשים של מפלגות רק לא ביבי, איך מגיעים אליהם אותם אנשים ש... זיהית לפני תקופה, כמה חודשים, אפילו פחות, איך הם דיברו נגד ביבי, אם נקרא לזה הפעם. וזהו, ככה זה קורה. גם שאשא ביטון, שאתה יודע, תפרה את כל הדבר הזה וכל התקופה, היא שהייתה סוס טרויאני בתוך ועדת הקורונה ובכלל, איך היא תפרה את ההתחברות למי ש... זה ברור, זה שקוף, היום אנחנו לא פריירים, אנחנו אומנם ביביסטים וכאלה, אנחנו אבל מבינים את זה. בבונים, בבונים. בבונים של... הכל מתחיל בבית. בועז, ביביסט, בבון. בבון, ואתה יושב לך... במני. רגע, שנייה, בבון בבית, שנייה, בבון, או. סטופ, אני באמצע חיץ אומר דומם. בגדול, אנחנו יושבים לנו על העץ עם הבננה שלנו, ומזהים פה ושם איזה דבר או שניים, אתה יודע. בסדר, פרגנו. טוב, מפרגנים, עוד מעט אנחנו ככה נתעדכן גם במה שקורה עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, אתה יודע, הבקשה הזאת לביטול כתב האישום שהוגשה אתמול, אתה יודע, בקשה כל כך, כל כך נכונה, כל כך, תשמע, מדהים לראות איך ביצעו חקירות נגד ראש הממשלה, נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו, בלי אישור היועמ"ש, שזה הפרה של חוק כן. יסוד. זה מה מדהים. מה אתה אומר? אם אתה שואל אותי מה אני אומר, אני עצוב על זה. כמו שאמרנו, הכללה היא שמקודם, הכללה המרוקאית, זה תמיד הכללה הזאת מהדהדת, איתה חליק שבטל, זה כאילו ממש דרייפוס. תפרו אותך, כן. דרייפוס, זה כאילו דרייפוס כללו אותו, זה משהו שיפול לך, איזה עלילת דם. שתקום בבוקר, בוקר אחד, יום נעים, לבוא להטיב במדינת ישראל, לעשות תוד, לטפח, להקים, להסכמי שלום, ואז פתאום נופלים עליך. שלושה תיקים שלא ידעת מאיפה, מי תפר לי את זה, מה עשיתי רע, למה? למה? כי בחרו בי אנשים שאתם לא ממש מעריכים, שתמכים אנשים מהפריפריה ומכל ישראל השנייה, כמו שקוראים לזה, בגלל זה אתם, בגלל שזו ממשלת ימין, אז אין לכם את היכולת לנצח בבחירות, כי אתה יודע, המצב הדמוגרפי בפריפריה זה, אתה יודע, פרו ורבו, ברוך השם, התרחבנו, גדלנו, יש לנו זכות בחירה, והנה, אנחנו משפיעים, ואז אין להם את היכולת לנצח אותנו בבחירות. ואמרו, רגע, יש לנו את הכוח בבית המשפט, זה... אני אסג, אתה רוצה לנחש מי איתנו על הקו? מישהו שאני אוהב?
אני לא מתעסק עם מי שאתה לא אוהב, אתה יודע. אה, יכול. כנרת בראש איתה. מה זה אוהב? אוהב? מישהו מטורף עליה, מה זה אוהב? כנרת שלי. בוקר טוב לכם, יקיריי, בוקר טוב. בוקר טוב. מה את אומרת על היועמה שלנו שלא אישר, ובכל זאת, ועושים מה שהם רוצים, ותופרים תיקים? תראה, אני מסתכלת על זה בזווית, אם אני לוקחת את השיחה שלו עם אפי נווה, אז אני מסתכלת על זה מזווית מאוד מאוד ברורה, שאני מאמינה למה שהוא אמר לאפי נווה. תופסים אותי בגרון. זאת אומרת, אם יועץ משפטי לממשלה מכשיר בדיעבד עבירות כאלה, זאת אומרת, זה עבירה על חוק יסוד, ומכשיר את זה, ומכשיר את זה כשהוא יודע שמי שביצע את העבירה הזו היה באמת בכיר במשטרה דאז, סגלוביץ', והיום הוא פוליטיקאי, הוא נכנס למפלגה שבאה כדי ורוצה להחליף את שלטון הליכוד בראשותו של נתניהו, זאת אומרת שיש פה פעולה פוליטית, אוקיי? פוליטית עתידית, בתוך המשטרה יש פה התגייסות של המשטרה כדי לנהל הליך פוליטי שהוא יודע שהוא הליך פוליטי עתידי, וזה באמצעות המשאבים שלנו ובניגוד לחוק. יועץ משפטי לממשלה מקצועי ואמין, אוקיי, שלא מחזיקים אותו בגרון, באותה שנייה היה אמור לפסול את כל מה שהתקבל עד פה, באמת, ולהתחיל לבצע חקירה. מה זה חקירה? נגד ההתנהלות הזאת, ובוא אני אגיד לך משהו, הוא יכול להורות אחר כך לפתוח בחקירה, אוקיי? כי לנו, במדינת ישראל, יש בעיה שאין את המושג הזה פירות העץ המורעל. זאת אומרת שאם ראיות הושגו בחקירה לא חוקית, לא, שלא התבצעה כדין או שכל מיני דברים, אי אפשר לפסול אותם, אוקיי? זאת אומרת שזה עדיין משאיר לו את הפתח לפתוח בחקירה, אבל לכל הפחות שיעשה את זה בצורה החוקית, ולא בצורה שבה הוא מודה, מחזיקים אותי בגרון. אוקיי. כנרת, אני קודם כל מאחל לך שתגיעי לקו האדום העליון, אמן. אני מת עליו. אבל בדיוק לפני שעלית על הקו, דיברת עם בועז על העניין הזה של אנשים, כמו עכשיו, זה התחבר לחיבור של ראש עיריית אילת לגדעון סער, שאנשים בונים, הוא בנה את התשתית, הוא לכלך על ביבי נקרא לזה, מבעוד מועד, ובנה את התשתית כמו שאשא ביטון. הכל כזה מתחבר, הכל מותחל מראש. סגלוביץ' בנה את התשתית לכניסה שלו לפוליטיקה, למפלגה ספציפית שהיא רוצה להדיח את ראש הממשלה, ודאג לדבר הזה, כמו שאת אומרת. כן, כולם. תראה, אני מה זה מצטערת שאני אומרת את זה על סגלוביץ', אבל זו המציאות. אני את סגלוביץ' הכרתי בעבודתי לפני כן. אני חושבת, ובאמת חשבתי שמדובר באיש מאוד מאוד אמין. ואני גם זוכרת איך הוא ניהל את החקירה בפרשת קצב, בדיסקרטיות מלאה, לא אפשר הדלפות, נהג ביושרה והגינות כלפי המתלוננות, התנגד לכל ההתנהלות של הפרקליטות, ונורא נורא הפריע לי, מלכתחילה לא הבנתי, כששמעתי שהוא הולך לפוליטיקה, זה היה נראה לי הזוי. אבל היום כשאתה מברר את הפרטים האלה, אתה אומר, קודם כל זה נורא מאכזב, ברמה האישית, איך הסתכלת על בן אדם, זה נורא נורא מאכזב שאתה מגלה דברים כאלה, אוקיי? אבל צריך להגיד את האמת, אין מה לעשות. התבצעו פה פעולות שלא מתבצעות במדינה דמוקרטית, ואנחנו, עכשיו תקשיב, כשאני כותבת את זה בטוויטר, והקאט הזאת של רק לא ביבי כותבת לי, את רוצה לבטל עכשיו חקירה בגלל איזשהו אירוע טכני, הם שואלים אותי? אז אמרתי להם, אני רוצה לתת לכם דוגמה. ואני אתן אותה גם לכם. אני אומרת, בוא נחשוב שעכשיו יש ועד של בניין, ויש שני אנשים שמתמודדים לרשות הוועד, אוקיי? ובוועד יש את מר פלוני ומר אלמוני, ומר פלוני הוא באמת בתפקיד מאוד בכיר בחקירות במשטרה. מה הוא יעשה כדי לסכל את סיכוייו של אלמוני להמשיך בתפקיד של יור הוועד? הוא יתפור לו חקירה, בלי שאין תלונה, בלי שלא, הוא לא חושב שבכלל התבצעה עבירה, שום דבר, פשוט יפתח בחקירה, כי הוא מחזיק בכוח הזה, הוא יושב על הכיסא הזה, יש לו את הסמכויות, כי הוא קיבל אותה מהמדינה. אתם מבינים את המשמעות? זה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו. וזה לא משנה. ולא אכפת לאף אחד שמר פלוני עשה שלום עם כל הבניינים השכנים, שהיו עוינים. את יודעת, זה עוד הפריח, וטיפח, והפריח.
כן, זו בעיה. אני מאוד מתחבר למה שאת אומרת, וזה מצער מאוד, האמת. כשאנחנו באים להעביר ביקורת על למה, שהצד השני יותר נכון, בא להעביר ביקורת, למה אנחנו מדקדקים בחקירות ראש הממשלה, אז אפשר להתחיל מזה שנכון, יש לנו פה ראש ממשלה, שהרבה מאוד והציבור בחרו בו. אני פשוט בבחירות הקודמות לא בחרתי בו, אז אני לא יכולה להגיד שבחרתי בו. אני אומרת, יש כאן ציבור שלם שבחר בו, שהאמין בו, יש פה ראש ממשלה שהוכיח שהבחירה בו הייתה שווה מאוד, אוקיי? אבל שים לב לניואנסים עכשיו. הבדיקה, החיסון עלה $30. הוא רוצה סגר פוליטי, ואז אומרים להם, אבל למה אתם אומרים שסגר הוא פוליטי? איך סגר הוא פוליטי? זה פוגע בבית כן. שלו גם. איך זה פוליטי? כי הוא לא רוצה לקיים פריימריז. טוב, בוא נמשיך הלאה. אתה יודע, כל דבר יש להם איזושהי איוולת להמציא. ויש פה באמת, בסופו של דבר, ראש ממשלה, שדווקא בתקופה של מגפה עולמית, הביא שלום, ישפר את הכלכלה, 68% מהמשק בפעילות בתקופת קורונה. בתקופת קורונה... כן, בהחלט. הלו? כן, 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 אנחנו נהנים. אנחנו בהרצאה של כנרת, נו. כנרת, נשמה שלי, איך את מרגישה בתור כנרת כששר המים איננו? מה? וואו, לא חושב, שאלה חשובה מאוד. אני לא שמעתי טפטוף נוראי בטלפון. אז לא משנה, כי מרוב מים בכנרת, אז... אבל שמענו את כל מה שאמרת. טוב, זהו, נפלה לנו מהקו. איזה באסה. וגם שר המים נפל, וגם נפילות, נופלים לדברים טובים כאן בארצנו. אנחנו עוד מעט נתעסק בארצות הברית. הנה, גדי טאו ב... אוי, גדי, בואי נה, כל האנשים שלך. כל החברים שלך. אי אפשר ככה, אי אפשר עם כל הטוב הזה. כן. אז גם גדי ככה פום פום נפל לנו, עוד שנייה אנחנו נעלה, אתה יודע, כמו טראמפ, מה לעשות, זה נופל לנו הדברים האלה, אבל אנחנו צריכים ככה להתעדכן, אתה יודע, יש לא מעט, גם קונספירציות צריך לומר, אבל לא מעט טענות של כל מיני גולשים ברשת, שלא מסקרים מספיק את הזיופים בבחירות בארצות הברית, ואנחנו לא כותבים את האמת ולא אומרים את האמת שטראמפ יהיה הנשיא, אבל טראמפ לא יהיה, אז צריך להגיד גם את האמת, אתה יודע, ואז כתבו לי, האלה שהתווכחו איתי, עשיתי שידור ב-04 מוצאי שבת בפייסבוק, וכתבו לי שם, תראיין את גדי טאו, הוא יגיד לך. אבל אמרתי להם שכבר ראיינתי את גדי, גם בסיפור המרכזי, והוא אמר שזה לא יעבוד כנראה, והנה גדי טאו. לראיין את גדי זה תמיד כיף. כן, אומר איזה כאן מני אסיאג, הוא איתנו גן, בוקר טוב לך, גדי טאו ביקר. בוקר טוב, אז בוקר טוב מני. בוקר טוב, אני מוריד לך את האלף ואתה גדי טוב, זה מה שאני רוצה. גדי טוב, הוא טוב מאוד אפילו, בוא נוסיף לו גם מאוד. אז דוקטור גדי טאו, גם היסטוריון של ארצות הברית, גם האוניברסיטה העברית, על בוא ברשותך, קודם כל נפתח עם ארצות הברית סיפור טראמפ. ביקשו מאיתנו הצופים, תביא את גדי טאו שידבר על הסיפור של טראמפ. אתה יודע, יש כאלה שבטוחים שטראמפ ימשיך להיות נשיא ארצות הברית. תעשה לנו קצת סדר, באמת, ככה, מה קורה שם נכון לשנייה הזאת? אני חושב שצריך לנתק בין השאלה האם היו הונאות בחירות, שאת הדבר הזה המדיה אפילו לא מרשה לשאול, וברור שהיו, וברור גם שהיו הונאות חוקיות, שזה דבר שצריך להסביר אותו בנפרד, אולי יהיה לנו זמן, פשוט מצאו שיטות ופרצות לעשות הנחות באזורים דמוקרטיים שלא היו באזורים רפובליקניים, דבר שהפך את הבחירות ללא הוגנות עוד לפני שהטילו את הפתק הראשון. אז צריך להפריד את השאלה האם הבחירות היו הוגנות, מהשאלה האם יש לטראמפ סיכוי להפוך אותם. להערכתי הסיכוי להפוך אותם הוא קלוש, מפני שכולם מפחדים לדעת בזה. זה מדהים איך המדיה מתנהגת, כי אם הדמוקרטים לא היה להם מה להסתיר. הם היו תומכים בכל הבדיקות. אבל אף אחד אפילו לא מוכן לשמוע את הקייס של האנשים שטוענים שהיו זיופים, וזה כולל את בתי המשפט. בבתי המשפט, אפשר להבין, בארצות הברית יש מסורת ארוכה של הפרדת רשויות, ובתי המשפט חוששים מאוד להיכנס לזירה הזאת, בעיקר שופטים שמרנים. אפילו שהם מאוד שמרנים עכשיו, כן.
כן, שופטים שמרנים מהימין הם דווקא עוד יותר שמרנים בעניין הזה, וצריך לשים לב, כולם מדברים כאילו זה שבית המשפט לא קיבל את הטענות, זה אומר שלא היו זיופים, זה לא, בית המשפט כמעט בכל המקרים דחה את הטענות פרוצדורלית, הרי הייתה תביעת ענק של טקסס, שאמרה שבמדינות אחרות רימו וזה השפיעו גם עלינו. זאת אומרת שטקסס תתערב בבחירות, נגיד בפנסילבניה. זה, כל מי שמכיר את ההיסטוריה של המוסדות האמריקאים, מבין שבית המשפט, אם הוא יאשר דבר כזה, עכשיו הוא יצטרך לדון בכל טענה של כל מדינה על מה שקורה בתוך מדינה אחרת. עכשיו, כדי להבין איך זה קורה, צריך לזכור שבאמריקה בעצם זה לא נכון שיש בחירות לנשיאות. מה שיש לפי החוקה זה המדינות מצוות לבחור אלקטורים. איך הן עושות את זה? זה עניין שלהן. אז בעצם מה שיש ביום שלישי הראשון של נובמבר, פעם בארבע שנים, מה שיש זה בחירות לאלקטורים בתוך המדינות. ולכן כל המערכת הזאת היא מאוד מאוד מסובכת. אבל אם מסתכלים רגע לא על הפורמליסטיקה, אלא על הכוחות הגדולים הפועלים פה, הרפובליקנים לא מתייצבים מאחורי טראמפ. אז מה זה משנה איזה המצאה חוקתית תהיה בשביל להפוך את תוצאות הבחירות, אם המפלגה שלך לא תתמוך בזה, הרי הכל תלוי באיזה סדרה של אפשרויות שבסוף יעבירו את ההצבעה לבית הנבחרים, ושם יש רוב למדינות הרפובליקניות, אם לא לצירים הרפובליקנים, וזה יבטיח שטראמפ יבחר. אבל מי אמר שהצירים הרפובליקנים יהיו לצידו? הרי טראמפ פרה את הסדר, את הקונצנזוס הדו-מפלגתי של מה שאני קורא הניידים. של האליטה שמתפרנסת מהגלובליזם, שמתפרנסת מזה שלכל שאר אמריקה נגנבות המשרות ועוברות לסין. אז ברגע שגם הרפובליקנים, ברגע שהם יכלו להיפטר מהשרה הזאת, רבים בתוכם, זה מה שהם עשו. גדי יקירי, מה שלומך? בסדר, כמור. זה מאוד מדכא אותי, ומדכא אותי גם כמה, אתה יודע, שמחים פה. שמחים פה כל העיתונאים שביידן נבחר, כאילו יהיה פצצה לאיראן, אתם מכירים את החיים. על זה רציתי לדבר, יש לי שתי שאלות. קודם כל, נתחיל, דיברת על ניידים, הזכרת לי את הספר הנפלא שלך, שהתחלתי לקרוא אותו. אנחנו נראה אותו, התחלתי לקרוא אותו. אני מתכנן גם על זה. בין כל זה, אני עכשיו מתחבר רק למקורות, קורא תורה וכאלה. אז בוא רגע נדבר על זה, בוא, אירוע שקע לספר ניידים ונאחים. אני אזכור את השאלות, אני אזכור את השאלות. כן, אז הולך להיות אירוע עם מכרנו המשותף, אראל סגל. אירוע השקה לספר ביום חמישי ב-8, תוך 10 דקות גם יהיה בעמוד פייסבוק שלי לינק לשם, למי שרוצה להצטרף לאירוע. זה אירוע מקוון, אפשר לצפות בו מהבית, מהספה. ואני מתרגש, כי הדבר הזה מתבשל אצלי כבר איזה שנתיים, התחושה הזאת שאנחנו, שלהגיד ימין ושמאל, זה לא בדיוק מסביר את התמונה. שהתמונה, שכדי להסביר את התמונה, גם אצלנו וגם בעולם, זה לא כל כך שונה פה. מסתכלים על הפגנות בלפור, זה לא כל כך שונה פה. יש אותן תופעות במקומות אחרים. הספר הזה מתאים לארצות הברית. הספר הזה גם מתאים לארצות הברית, מנסתם. לגמרי, ובעצם הוא בא מהפרספקטיבה ההשוואתית שיש לי, שהמומחיות שלי זה ארצות הברית, וישראל זה זה בדם שלי, אז אפשר לראות את המשותף, אבל זה קורה אפילו גם באירופה, אפשר לראות את זה. יש אליטה שהיא גלובליסטית, שהיא במידה הולכת וגוברת בזה לזהות הלאומית, במקרה שלנו לזהות היהודית, ומכיוון שהיא מיעוט, אז כדי לכפות את דעתה, היא צריכה בעצם לרוקן את הדמוקרטיה מתוכן. לכן מה שקורה אצלנו עם בית המשפט העליון, שבעצם לקח את הריבונות מהמוסדות הנבחרים בעורמה ובכוח, באופן לא חוקי, זה משהו בעצם מעין הפיכה על דעת עצמו. הדבר הזה קורה גם במקומות אחרים. אז אם מסתכלים על איחוד אירופה, אז האליטות תומכות באיחוד אירופה, שהוא פוסט-לאומי. ואילו הנייחים, מה שאני קורא, אנשים שתלויים בשפה מקומית, שתלויים במסורת מקומית, שיש להם... אנחנו. אנחנו, כן, שיקרה להם הזהות הלאומית שלהם, המסורת היהודית שלהם, אני רואה תמיד כל בוקר, אני רואה למני על היד את הסימנים של התפילין. האמת, כן, חזק, אני אעשה את זה חזק, זה יישאר לי כמה שיותר. רציתי לשאול אותך, זו שאלה ש... כן, בקיצור, כי אנחנו צריכים לסיים. אז טוב, אני אשאל אותך את השאלה הזאת, איך התיאוריה שלך מתחברת לתיאוריה של חברנו הדוקטור אבישי בן חיים, עוד דוקטור שאני מאוד אוהב, יש איזה משהו שמשיק? ב-
בהחלט יש משהו שמשיק, ובספר, בפרק על מערכת המשפט, הסברתי במה אני מסכים ובמה אני חולק, ואני חושב שאבישי צודק באינסטינקט באופן מאוד בולט. העניין הוא שמה שמפריע לי בתזה של אבישי בן חיים, הוא שהפוליטיקה של הזהות היא הפוליטיקה של האליטה. והדבר הכי חשוב, וזו תובנה שלי מהשנים האחרונות, בעיקר מאז שעברתי לימין, בשמחתנו. ישראל השנייה, והמזרחים, באופן כללי, רגע הזכרת מני שאתה מניח תפילין. שם לא היה הקונפליקט בין החילוניות לאורתודוקסיה, כמו שהיה בעדות אשכנז. ולכן הציונות לא התנגשה שם עם הדת מעולם. אז אין פיצול כזה. עכשיו, הבסיס המזרחי של הימין הוא בסיס שהוא לא עדתי אלא לאומי. זאת אומרת, גם אם סוציולוגית יש בו רוב או הרבה מזרחים, אידיאולוגית המזרחים, וזה דבר שקשה לאליטה היום לתפוס כשאני אומר, המזרחים הם בעד כור ההיתוך, המזרחים הם בעד זהות לאומית משותפת. יש לי שלושה ילדים שהם חצי רומנים, הכל בסדר, אתה יודע, כן, כן. גם המשפחה שלנו זה ככה, אבל זה אלמנט אידיאולוגי. כן, אנחנו נעקוב, וגם נראה את אירוע השקה שלך, תודה רבה לך. בהצלחה באירוע, בהצלחה בעזרת השם עם הספר. תודה לכם. ונמשיך לעקוב ולהיות איתך כאן איתנו גם כן באולפן הפתוח. אנחנו רוצים להפסקה קצרצרה מיד ביד, אנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, תראה מני איך הזמן טס, אתה יודע למה? נשבע לך. אתה יודע למה? כן. באאודי 8, הזמן טס, הכל טס מהר, טס מהר, כמו גבי אשכנזי. חשבתי 8 ורבע עכשיו, אתה יודע מה? אץ טס לו, כן, 8 ורבע. עד כדי כך. 6:30, מחר יום הולדת, כמו הגשש החיוור. עורך דין שמחה רוטמן, התנועה למשילות ודמוקרטיה, מצטרף אלינו, איש יקר, בוקר טוב. בוקר טוב, שלום שלום. שלום שלום, אז תשמע, אתמול עשו בוקר טוב סנגוריו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. תשמע, טענות שאתה יודע, כל בן אדם נורמלי שהיה פונה עם דבר כזה, היו אומרים לו, אתה צודק, איקס, מבטלים. מה קורה אצל נתניהו? לא, אז כמובן שבתיק שבו הושקעו כל כך הרבה משאבים, יש שיגידו לא בצדק, לא נראה התקפלות מהירה פה של הפרקליטות. אבל כמובן שהפוגם הזה שמצביעים עליו פרקליטי נתניהו הוא פוגם מהותי ויסודי. האם הוא יוביל לביטול כתב האישום באופן מוחלט? האם הוא יוביל לכך שבית המשפט יגיד שהוא לא מרשה להשתמש בתוצרים של החקירות שנעשו בניגוד לחוק? יש לזה, יכולות להיות לזה כל מיני השלכות. אבל בוא קודם נגיד מה קרה, מה שקרה פה. זה דבר בעיניי די מזעזע. חוק היסוד קבע במפורש שכשרוצים לפתוח בחקירה נגד ראש ממשלה במדינת ישראל, נדרש אישור של היועץ המשפטי לממשלה בטרם הפתיחה בחקירה. ופה במקרה הזה, לפחות לפי עמדת הפרקליטות עצמה, נעשו פעולות חקירה, או שאפשר לקרוא לזה אפילו מסע דייג וצייד, נעשו שנה לפני שניתן בכלל לאישור לפתוח בחקירה. זאת אומרת, ישב לו איזה מישהו בפרקליטות, במשטרה, ואמר, מעניין מה יקרה אם אנחנו נחקור בכל מיני מסמכים וטלפונים, ונחקור כל מיני אנשים המקורבים לנתניהו, אולי נמצא משהו. אבל איפה שמחה עומדת את טענת הבעל פה? איפה היא עומדת מבחינת החוק? אישור בעל פה. אז דבר ראשון, אישור בעל פה הוא דבר מאוד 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 תמוע. אנחנו יודעים שבית המשפט העליון מתח בעבר ביקורת מאוד קשה, גם על החלטות של סגירת תיק, שאין שום דרישה, בטח לא בחוק יסוד, בטח לא שהיא תהיה בכתב, וזה לא, אין החלטה מי יהיה זה שיסגור את התיק. בית המשפט אמר, אי אפשר לעשות החלטות כאלו בעל פה, כי אחר כך איך אפשר יהיה לבקר אותם, איך אפשר יהיה לדון בהן. פה במקרה הזה, הסמכות של היועץ המשפטי לממשלה, והיועץ המשפטי לממשלה עצמו אמר בכמה וכמה הזדמנויות, אני חייב לעסוק בנושא, באנשים שוכחים, אבל בזמנו מצאו ביקורת מאוד מאוד קשה על מנדלבליט, על זה שהוא בכלל עוסק בתיקים. אמרו לו, אתה היית מזכיר ממשלה, אתה איש קרוב לנתניהו, אל תעסוק בתיקים, אתה היועץ המשפחתי, אנחנו כבר שוכחים את זה. אז באו אליו ביתם, אז הוא אומר, מה אתם רוצים? יש חוק יסוד שמחייב אותי להיות זה שמחליט, שקובע איך תראה החקירה, לשים תנאים בחקירה. זאת אומרת, יכול להיות
חשד מסוים, ואני לא ארשה לחקור חשד אחר. זה הוראה של חוק יסוד. ופה אנחנו מגלים שאותה החלטה, או שניתנה או שלא ניתנה, או שמספרים לנו עכשיו שהיא ניתנה רק בעל פה, לך תאמין, לך תסמוך על זה. ואם חזקו בהם מדד שהוא נתן... יש לי גם שאלה אליך, עורך דין רוטמן, כן? האם יש תקדים לדבר הזה? כי כל מה שקשור למשפטי ביבי, הכל חסר תקדים, כמו האישומים על סיכור חיובי שנחשב כשוחד, הפרת אמונים, לא יודע מה, איך מגדירים את זה. יש איזה תיעוד לתקדים עם המקרה הזה שנפתחה חקירה בלי אישור של היועץ המשפטי? אני לא, לשמחתנו אפשר לומר, לא היו יותר מדי חקירות שנפתחו נגד ראש ממשלה מכהן מאז שנחתת חוק היסוד הזה, אבל גם אלו שנפתחו, ניתנה החלטה, והפעם הראשונה שהוגש כתב אישום נגד ראש ממשלה מכהן, זה בזמן נתניהו. עכשיו, את האישור הזה, כאשר ההליך לא מבשיל להגשת כתב אישום, אז מאוד מאוד, עד לא צריך אותו, זאת אומרת, ניתן, כולם יודעים שהוא ניתן בשלב מסוים של החקירה. אם בסופו של דבר מחליטים לא להגיש כתב אישום, כמו שקרה ב-17 פרשיות שונות שחקרו את נתניהו בהם, אז אף אחד לא מגיע אף פעם לשלב בבית משפט שבו בא פרקליט ושואל, רבותיי, איפה האישור הכתוב? עכשיו, הנחת העבודה היא, אגב, זו הנחיית היועץ המשפטי לממשלה לגבי כל מקום שכתוב בחוק שנדרשת הסכמה של שר, או נדרשת הסכמה של מישהו. יש הנחיית יועמ"ש מפורשת שההסכמה הזאת תינתן בכתב. עכשיו, תחשבו גם על הסיטואציה. מי שמבצע את פעולות החקירה, אלו שוטרים במשטרת ישראל, זה לא שהיועץ המשפטי לממשלה והמשנה שלו והעוזר שלו, בתוך איזו קבוצה נורא קטנה מבצעים פעולות חקירה. יושב שוטר, יושב אדם שצריך לחדור לטלפון של פלוני או של אלמוני, יושב חוקר שמזמין בן אדם לחקירה. הוא צריך לדעת שמה שהוא עושה, או שזה דבר שמותר לעשות על פי חוק, או שזה עבירה פלילית שהוא כושר להפיל ראש ממשלה מכהן בניגוד לחוק. זה שתי אפשרויות שיש פה. אז הוא יעשה דבר כזה, אתם מדמיינים סיטואציה, תנסו להשיג משכנתה, תנסו להשיג בתוך חשבון בנק, תנסו לחתום על צ'ק בלי חתימה, בלי מסמך כתוב. זה לא עובד ככה. אז אתם חושבים שעל משהו שיכול להיות בסיטואציה מסוימת, עבירה פלילית של קשר להפיל שלטון נבחר דמוקרטי, אם אתה חוקר ראש ממשלה בלי אישור, אז על זה לא הוציאו אישור כתוב? אז מה כיסה בדיוק את אותו חוקר בלעב שביצע משהו שיכול להיות גם עבירה פלילית? מה, הוא הסתמך על זה שאמרו לו סמוך יהיה בסדר? בהחלט, בהחלט... וזה מטריד שוב, אנחנו מגלים שוב ושוב שתיקי נתניהו הם אמנם נושא שמאוד מטריד את כולנו ומאוד קרוב ללבנו, אבל בסופו של דבר, אם בתיק הדגל הזה, כאשר מדובר בראש ממשלה במדינת ישראל, אתה רואה איך הפרקליטות מתנהגת, רק תדמיינו מה קורה לאדם הפשוט, מבחן, תקראו לזה מבחן בוזגלו, מבחן רישי כהן מחדרה, או מבחן מסעות המסדרות, זה לא משנה איך תקראו לזה. האזרח הקטן שלא עומד באומץ, או אין לו את היכולת גם לעמוד ככה מול המערכות, איך עובד את הפרקליטות שלנו? יש לנו מערכת אכיפה, הפרקליטות ומשטרה, שעושה מה בראש שלה. והיא לא מפחדת להתעסק גם כאשר מדובר במקרים הכי בולטים של הפרת חוק, שמדובר בראש ממשלה, בחקירה של ראש ממשלה, הם מרשים לעצמם את זה. רק תחשבו מה קורה, כשהם חוקרים אדם פשוט מהרחוב. זה מפחיד לחשוב על זה. בהחלט. אני רק רוצה להגיד שאתה אומר דברים של טעם, ומה הבעיה? שכל מי שאומר דברים של טעם, שהוא במקרה מצדד בעמדה של ראש הממשלה, הוא מוגדר ביביסט, ואז לא מתייחסים אליו, מי שצריך להתייחס באמת, ולא נותנים תשובות לעם ישראל. וזו המציאה, זה לא שם, לא צריכים... זה דבר שהיה צריך לפתוח מהדורות, זה דבר שהיה צריך להוביל לדרישה לפיטורים, אבל הפוזיציה, גם אנשים שבדרך כלל מאוד לוחמים, גם על זכויות חשודים וגם על טיפול במערכת המשפט, בשנייה שמדובר בנתניהו או בפוזיציה פוליטית, פתאום אתה שומע שקט. כל האנשים שמסבירים לך למה מעצרים ארוכים זה בעייתי ולמה לשבור, אתה שומע שקט, וזה דבר שמאוד מאוד פוגע, כי זה עכשיו, זה נתניהו, וזה כמו שאמרתי, זה אנשים הרגילים, אנחנו רואים את זה, קו ישיר בעיניי מחבר, בין ההתנהלות של המשטרה, ותיקי נתניהו, וימר שי, וסתם, תחנה בדרום תל אביב, זה מי שלא מבין שזה אותה מערכת ואותן בעיות, מספר לעצמו סיפורים. כן, לגמרי כך, עורך דין שמחה רוטמן. בדיוק. סתם רק אני אגיד משפט, המשטרה אלימה בבלפור, והמשטרה אוכפת כמו שצריך,
נגד המתנחלים. זה כאילו. זה בדרך כלל. תודה עורך דין שמחה רוטמן. תודה לך על הדברים המעניינים. ובוקר טוב לך. תודה רבה. אנחנו חברים, הפסקה אחרונה. אחרי יש לנו עוד נושאים להספיק. מיד. חמישים ושלוש דקות אחרי תשע, מני, ומה זה אומר? חי. זה כבר היה בזמן, אז שכחנו את המילים. הרבה שנים. כשהייתי צעיר, השיר של חיפה היה, הר הירוק, כל ימות השנה, איזה ותיק אני. אתה היית למקום 15 היינו, תחת לליגה. באמת. חיפה, חיפה, מכבי שלי, איזה פער בפסגה, שלא כמו בכדורסל, אבל אנחנו מדברים על כדורגל קודם כל. תום אברמסון שלנו, בוקר טוב. אלן, בוקר טוב בועז, בוקר טוב מני. בוקר מורה. תום טאו כל בוקר מתבאס, כי תום הוא הפועל חיפה, וזה לא מסתדר לו בטבלה. אבל אתמול הם ניצחו בכדורסל את מכבי. עוד מעט נגיע לכדורסל, עוד מעט, אבל קודם כל, הכדורגל מכבי חיפה, אתה יודע מה, היא נראית כמו האודי של אשכנזי, האודי 8, בום! תפסה פער, חבל על הזמן, לא רואה ממטר אחורה כלום. אולי ינקלה שחר צריך להחליף להם את האונדות לאודי, לתת להם מתנה. עכשיו הוא יהרוג אותי, יגיד אונדות יותר טוב. במיוחד אחרי שמכבי פתח תקווה כבר אתמול נפרדה... נאבדת נקודות. תקו אפס, אז זה כבר 8 נקודות. אתה יודע, הכל מסתדר למכבי חיפה בינתיים עד עכשיו. נראה היום, מכבי תל אביב, במשחק... אני רוצה להרגיע אותך. רוצה להרגיע אותך שמכבי פתח תקווה לא באמת מאיימת, גם אם הייתה מנצחת אתמול. היא לא מאיימת גם על עצמה. היא לא מאיימת, באמת, מכבי תל אביב מאיימת. בעצם אין הערבות העיקרית, זה מכבי חיפה, מכבי תל אביב, אין ספק בכך. אז היום, אם מכבי תל אביב לא תנצח את הדרבי, אז אפשר להגיד שהסיפור יחסית גמור בשלב הזה. לא, לא יודע אם גמור, אבל תלוי בחיפה. תלוי. בדיוק, זה תלוי בחיפה אחרי כל כך הרבה שנים, זה תלוי רק במכבי חיפה. בוא נגיד שהם ממש הצטערו עם העונה הזאת, הם לא יחזירו את האליפות לכרמל כמו שאומרים. אבל אנחנו רואים גם במגמת שיפור בבאר שבע, נכון? קצת... כן, כן, אז באר שבע גם יחסית משתפרת, אתמול ניצחת בני יהודה, 2-0. בריירו וג'סווה הפקיעו לבאר שבע. אתה יודע, לאט לאט עולים בפסגה, מקום רביעי, חמישי. אתה יודע, תופסים את המקום שלהם מהשנים האחרונות. אתה יודע משהו על מכבי פתח תקווה? שבסגר, בקורונה יש להם קהל יותר מאשר לפני כן. אתה מאמין? מספיק להם קפסולה אחת. הם הוסיפו גם איזה מעשה שהוא... בקבוצה שהוא בכלל מכפיל את מספר הצופים שם, וכאילו... במכבי פתח תקווה, אתה מביא לאוהדים, כל פעם הקבוצה יכולה להוציא הרבה כסף, היא מביאה להם חבילה אחת של מסכות, מספיק לכל אוהדים. טוב, לא משנה, אנחנו מסתלבטים, אבל האמת שזו קבוצה, יכולים לצחוק עד מחר, אבל לוזונים מחזיקים את הקבוצה הזאת שנים, עם ניהול נפלא, ולא יורדת ליגות. נכון. וצריך להסתכל גם על הדברים האלה, חוץ מאותו מקרה, אז אם היה לי חטיב בפועל חיפה, גם אני הייתי שותף לעניין הזה, אז גילוי נאות כזה, שכל מי שבספורט יודע, אבל קצת ביתר ירושלים, הערב, נכון? מה קורה עם הקבוצה הזאת? לאן היא הולכת? אנחנו אוהבים את ביתר ירושלים. תשמע, בועז, בינתיים ביתר, עדיין, היא כל פעם חסרים למשחקים, אז אי אפשר לדעת בדיוק איפה היא נמצאת. יש לה שני משחקים, היא מקום 12 בטבלה, אז אתה יודע, היום מתארכת ממצא מחשדוד, אם היא מנצחת היום, והיא תנסח את המשחק ההשלמה מול סכנין, אז היא בעצם סוברת 6 נקודות וגם מגיעה לצמרת. אז בגלל שלביתה חסרים שני משחקים, קשה לדעת לאן היא הולכת השנה. רגע, יקירי, בוא... יש אבל איזה חיזוק מדובאי, מהאמירויות, יש איזה חיזוק שאמור להגיע? אני... שמע, בינתיים אני לא מאמין שיגיע חיזוק, אני אגיד לך למה, כי התאחדות הודיעה שכרגע זרים לא יכולים לשחק בליגת העל. בגלל הקורונה, עצרו את כל החתמות הזרים בליגת העל. ויש גם 5 חילופים, כל הדברים האלה מסביב, זה הכל... אז עם כל הכסף הגדול, מה כבר ביתר ירושלים תוכל להביא? זאת אומרת, זה רק השחקנים המקומיים שלא רואים יותר מדי. כן. לפני שנלך לכדורסל בארץ, דני אבדיה. דני אבדיה, כן, בשביל דני. תן לנו קצת. אני עוקב אחריו ואני ממש ממש מתלהב ממה שהוא מציג, בלי קשר למספרים. להופעה שלו, איך שהוא משחק. כמו שחקן ותיק. כן, מני, אתה זוכר, שבוע שעבר דיברנו גם שדני אבדיה יש לו את כל הנתונים להצליח, אז היום, למרות שהפסידו לאורלנדו, אתה יודע, 113-120, אבל הם שיחקו ללא ווסטברוק, ודני אבדיה עלה בחמישייה, הוא באמת, הוא צבר ביטחון שזה מדהים.
בהחלט. שחקן ישראלי הוא רוקי, 36 דקות, זה באמת הישג יוצא דופן. קסם של שחקן, אני חובב NBA ותיק, ואני לא ראיתי רוקים שמשחקים ביטחון עצמי, כמו שהיה שחקן, זה פשוט מדהים, באמת. אז היום, כן, אז בוא נגיד למי שלא ראה, 36 דקות, דני אבדיה, 9 נקודות, 9 ריבאונדים, למרות שוושינגטון במאזן של 0-3. כן, 0-3, כן. כן, 0-3, שכנראה הם לא יגיעו לפלייאוף השנה. שניכם רואים רוקים, אני רואה ירוקים. מכבי חיפה, אבל בוא נלך לכדורסל במילה אחת, ככדורסל, הדרבי החיפאי. אז תראה בוסטון ב-NBA, גם ירוקים. כן, אז אתמול ראו רק אדום ברומם הבועז. אני מצטער להגיד לך, אבל מכבי חיפה הפסידה 191 להפועל חיפה. דרבי ראשון בליגת העל אחרי 20 שנה. ברוממה, זה משהו ש... אתה יודע, אם לא הייתה קורונה, הרוממה זה אולם מלא. אין פה ספק בכלל. כן, כואב הלב שזה... טוב, טוב אברמסון, תודה רבה לך, אנחנו פשוט צריכים לסיים. תודה רבה לך, אתה מחר נתעדכן, נשמע מה היה עם ביתר וכולי. מני עסק, תודה רבה גם לך. תודה לך. סגר, אתמול נסעתי לירושלים, הקיעת אותה לאולפן בירושלים 3 שעות ורבע. וואו, היום זה יהיה פחות. חשבתי שהתחרפן כמו אילת כמעט. היום זה בטח יהיה לי שעה ו5, אז... ככל הנראה מחר אני אחריך בשעה בין 10-12. כן, ככל הנראה. אם ירצה השם. אם ירצה השם, הכל אנחנו אם ירצה השם. כן, אחרי תפילת שחרית. תודה רבה, מני אסר. תודה לכם, הצופים היקרים. המשך צפייה מהנה בערוץ 20, בוקר טוב, והמשך יום נפלא ומוצלח. יום מעולה.